ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר בכמה נושאים היום. רציתי להתמקד בעיקר, למרות שאני תמיד מתכנן א' ויוצא לי ב' בסוף, רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. אנשים עסוקים בתכנונים ובסוף מגיעים לאיזו נקודה שהם לא חלמו פתאום. אבל רציתי להתמקד בנקודה של כפיות טובה. כפוי טובה. זה דבר מאוד מאוד שצריכים לתת עליו את הדין. זה האמת גם בלי קשר לדת, זה כבר סברת השכל. לפני שנכנסים ליהדות, לחיוב, לבורא ונברא ותכלית החיים ועולם הבא, לפני כל זה. זה מינימום של מוסר. אפילו גרמנים ביניהם היה עניינים של הכרת הטוב. ימח שמם וזכרם, שהיו מכניסים את הילדים לתנורים והיו מעבירים תינוק מיד ליד, היו אומרים דנקנשן. לא היו שוכחים להגיד תנק יו. מכיר לו טובה שהוא העביר לו את התינוק היהודי להכניס אותו בתא, בתאים של הגזים. דבר אחד הם לא חלמו, שהייתה להם קבוצה של נערים בני 16-17, יהודים. תלמידי ישיבה. העמידו את כולם שם, היה שם תורים ענקיים. איך היה הרי התאי הגזים? היה מקלחות. הם היו חושבים שהם הולכים להתרחץ. היו מחביאים את זה טוב מאוד, את כל המהלך הזה. ומה היו אומרים להם? אומרים להם, בבקשה, כולם להתפשט, לעמוד ערומים. רגע, תדמיינו רגע את המבוכה. תנסו רגע לדמיין. עומדים שם אנשים, גברים, הרב שלך, אשתו, אשתך, הילדים שלך, כולם ערומים. שעות בתור. תחשוב איזה בושה. תחשוב, עכשיו גדול הדור, מעמידים אותו לידך, ערום. ערום, בלי בגדים. מעמידים אותם ואומרים להם, כל אחד, יש שם מטלים על הקיר. יש שם קיר עם מטלים ומספרים. ליד כל מטלה יש מספר, 22, 23, 24, וכן על זה הדרך. אומרים, כל אחד יתלה את הבגדים שלו על אחד המטלים, ולא לשכוח את המספר שלך, כדי שתצאו מהמקלחות, תדע למצוא את הבגדים שלך. מה כל זה? תרגיל בפסיכולוגיה, שלא יהיה מרד. כי מה, אדם על סף המוות, מה יש לו להפסיד? ימרוד. רואים מכאן שכל עוד יש לאדם קמצוץ של סיכוי לחיות, קמצוץ. מה, איזה טיפש לא ידע שהולכים ולא חוזרים? עצם זה שהיה אחוז סיכוי, אולי באמת, תראה, הם אומרים לנו, לא הגיוני, הם אומרים לנו לתלות את זה על המספרים, כן? אולי נצא. היי, כל מי שהלך לא חזר. ברגע שהאדם יש לו במה לתלות תקווה, הוא נתלה בזה. לא עוזר כלום. זהו, זה המציאות של האדם. אז מה עשו היהודים? אלה תלמידי ישיבה. אם הם לא, אז מי כן? אם אלה... אז אחד מהם עורר את כולם. אומר להם, רבותיי, בואו עכשיו נמסור את נשמתנו לבורא עולם ונעשה מזה קידוש השם. אם כבר נגזר עלינו ככה, בואו נרוויח מהמעמד משהו. נגזר כבר. איך אומרים כולם? היהודים שמקבלים טיקט שלא קמו בבוקר, והוא בא כבר 7:05 בבוקר, הוא כבר רואה $100 טיקט, מה הדבר הראשון שעולה לו בראש? זה שעכשיו הולך להפסיד $100, יש לו צריבה בלב. כן, כמה שיותר עני, הוא יותר סובל מהטיקט. אבל מה הדבר הראשון שבא לכולם בראש שהם רואים את הטיקט על החלון? לפחות הייתי נותן את זה לבית הכנסת, לישיבה, חבל שזה ילך לאלה, לכל השטויות שלהם, לדומינו ולבירות, לפאבליק סקול שלהם, שילמדו אותך שבאת מהקוף. לאן זה הולך הכספים האלה בסוף? או ליוניון. 30 שנה מתקנים את הגשר, מהבוקר עד הלילה. את הכבישים? את הכבישים, כן. למה? פעם אמר לי מישהו, אתה לא מבין, זה לעולם לא ייגמר, התיקון של הכבישים. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה? עד מתי ימשכו את הבלוף? אומר, אין ברירה. מה זה? ראש בקיר פה. מה פירוש ראש בקיר? יש כך וכך תקציבים שנתיים לכבישים. אם שנה אחת, לא היה הרבה נזקים בכבישים, חייבים לעשות את הנזקים האלה בעצמנו, לביים נזקים. למה? כי אחרי זה, אם אנחנו נגיד להם, השנה לא צריכים $300 מיליון, צריכים רק 220 מיליון, לפי כמות הנזקים, בשנה שאחרי, לעולם כבר לא תקבל 300.
הסתדרתם שנה שעברה עם 220. לכן חייבים לשרוף את ה-80 מיליון דולר האלה השנה לפח, כדי שיהיה להם עבודה גם בעוד שנה. ממה זה נובע? מחוסר אמונה בהשם. כאילו שהפרנסה באה מהיוניון, מהאיגודים. אם האנשים היה להם אמונה בהשם, לא היו צריכים לגזול כספי משלם המיסים. זה הכל בומרנג. אתה מרמה את המיסים, והחבר שלך מרמה, והשלישי מרמה, ובסוף זה חוזר אליך איכשהו. אין ברירה. אתה קונה בית, אז אתה משלם עוד 20,000 דולר בשנה עליו. למה? כי גנבת לפני שנתיים פה, והחבר שלך גנב, ועכשיו הם בגירעונות, צריכים להוציא את זה. עשו מס חדש. שמעתי עכשיו, המציאו איזה מס טרנספטיישן. שמעתם על זה? אני מקבל איזה מכתב, תשלח צ'ק. מס טרנספטיישן. לא יודע מה זה עוד. לא הצלחתי עוד להבין מה זה. משהו חדש, היטל. איפה? במונסי? לא יודע, מונסי, ופה, לא יודע בדיוק איפה. כל אופן, אז מה אמר התלמיד ישיבה לכולם? כבר נגזר עלינו. אנחנו כבר בבוץ, כן? בואו נתחיל לשיר. מה נשיר עכשיו? אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. שירים שאנחנו שרים היום בשמחה, עם כוס יין וסטייק. הם ככה שלדים, כולם בקור עומדים, והתחילו לשיר. הגרמנים לא ציפו לכזה דבר, כן? כולם נבלו. שומעים פתאום עשרות של יהודים, עשרות, כולם שרים בכל הכוח. מהר החייל הממונה רץ עם הנשק. שקט! שקט! לא שותקים, שרים. מה אכפת להם? תראה בנו. יש הבדל, תחנוק אותי במקלחת או פה? תראה בי. זה כל העניין, למות על קידוש השם זה מעלה גדולה מאוד. זה עד כדי כך מעלה שמי שממכן קצת למד תורה, הוא רואה שגדולי ישראל היו מתחננים להשם שיקח אותם בעולם הזה במוות כזה בפרסיה, בפומבי, שיקדשו שם שמיים. למה? זה כבר עולם הבא, הוא אחר לגמרי. זה כבר, זה איך אומרים? זה בונוס. זה מקפיץ אותך כמה ליגות במכה. למה? זה דבר גדול. קידוש השם זה מצווה גדולה מאוד. וחילול השם זה עבירה נוראית. זה עבירה היחידה שאין לה תשובה בעולם הזה. רק שמתים, מתחפר. אי אפשר לחפר בחיים על חילול השם. אי אפשר. מה שלא תצום כל החיים שלך, לא תוכל לחפר על זה שביישת את הדת. תפסו אותך גונב עם כיפה, משתולל בכבישים, משטרה שמו לך אזיקים ליד, אני יודע, איזה 100 גויים בארלם. כל מיני דברים שגורמים בושה ליהודים, שמו את התמונה שלך עם הזקן והכרס שלך והכובע והפאות, ואתה לא נותן חימום לקושים. כל הגויים מסתכלים, אומרים, תראה את היהודי החזיר הזה. מספיק שרק חושבים על זה, זה כבר חילול השם גדול. הדבר הזה אין עליו חפרה, רק שמתים. אפילו על חילול שבת, שזה שבירת המוסכמות, שבירת האות, אותי בני וביניכם, שאדם מוציא את עצמו בכלל מהיהדות על ידי חילול שבת. עד כדי כך, אפילו על זה אפשר לחפר למי שחוזר בתשובה, הוא מתחיל לשמור, הוא מתחרט על השבתות שחילל, לעולם לא מחלל יותר, ומקבל ייסורים, הרבה סבל. מהרגע שהוא חזר בתשובה עד יום מותו, נוחתים עליו מכות מימין ומשמאל, מתחפר לו בחייו באיזשהו שלב. יש גם כמה ימי כיפור שעוברים, בסוף מתחפר. אבל חילול השם לא עוזר כלום. 80 ימי כיפור, אלפי תעניות, לא מתחפר. עד יום המוות. ועד כדי כך זה חמור, חילול השם. אז קידוש השם זה מצווה ענקית, כנגד. כל זה כנגד זה ברא השם. אז כולם שרים. שרים. הוא צועק שקט. אומר לו, זה שירגן את כל המפגן, מה תשתיק אותנו? מה, אנחנו לא יודעים לאן אתה לוקח אותנו? אבל מה אתם שרים? הוא שואל, המפלצת. אומר לו, אנחנו שמחים ללכת לעולם הבא. אנחנו, כל החיים שלנו התכוננו לרגע הזה ללכת לעולם הבא. אתם עושים לנו טובה גדולה, שולחים אותנו אקספרס. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? מה זה עולם הבא? הגרמני מתווכח איתו. אומר לו, תראה, אנחנו נשמה בתוך גוף, באנו לפה, אנחנו נהיה פה כך וכך זמן, נגמר הניסיון, המבחן נגמר, הנשמה יוצאת מהגוף, הולכת לקבל פרס. אז אנחנו שמחים שהתיקון שלנו רק 16-17 שנה, מגיל בר מצווה עד עכשיו 3-4 שנים, גמרנו את התיקון. שמחים? חוץ מזה, מי רוצה כאלה חיים כמו שיש לנו, כמה סבל? אז אנחנו שמחים שנגמר הסבל, אתם עושים לנו טובה, אנחנו שמחים, שרים. ככה הוא אומר לו.
עשר דקות עברו, הגרמנים בבלבול, בהתייעצות, מה זה שהיה? זה לא סיפורים, זה יש ספרים שלמים על הדברים האלה. והגרמני צועק, שקט, כולם להתלבש. לא תמותו היום. דווקא, דווקא לא תמותו. שומעים? ככה היה. דווקא לא תמותו. תלבשו, תחזרו לעבוד. שלחו אותם לעבוד, בערך שליש מהם ניצלו בסוף. שרדו את המלחמה. הכל בזכות מי? אותו אחד שהתחיל לשיר. יש כמה מעשים כאלה. ברכבות זה היה הרי הכי גרוע, שהיו לוקחים אותם ימים ברכבות. אז ברכבות, שנאמר, ברכבת רגילה מכניסים דוגמה 50 איש בקרון, היו מכניסים 1,500 איש בקרון. לא 50, 1,500. מה הפירוש? אתה רוצה לגרד עכשיו את הראש, אתה לא יכול להרים את היד. אין, אי אפשר לזוז. ואנשים היו עושים צרכים במכנסיים. אין שירותים. שלושה ימים אתה בתוך רכבת כמו עגלי בקר. בנקאים, רופאים, פוליטיקאים לשעבר, רבנים, כולם, כולם, לטבח, ככה. וגם במצב הזה חלק היו שרים. שרים. למה? זה מדרגה של בן אדם שהוא מגיע לכזה מצב. יש איזה מקרה מאוד מפורסם, ובעצם היהודי הזה שניצל, הוא גר בקווינס. נכון, לפני 10 שנים עוד הוא היה גר כאן, בקווינס. הניצול הזה, איך היה המעשה שלו? יום אחד הוא היה חופר ושר, עובד ושר, הגרמני רוצה להשתיק אותו, אומר לו, מה אתה שר? שקט, לא רוצה לשתוק, תהרוג אותי, אומר לו. אומר לו, מה זה? שקט אמרתי. אומר לו, לא רוצה. רוקד, שר, רוקד, עובד, שר, רוקד, כל היום מעצבן אותו. סוף הגרמני אומר, אתה יודע מה? אני לא אירה בך, אני אקבור אותך חי, זה מה שאני אעשה לך, תחפור עכשיו בור, תתפשט. אז הוא חופר בור, בינתיים הוא התפשט, אז נשאר לו רק ציצית על הגוף. אין לו בגדים, אין תחתונים, אין גופיה, כלום. אז הוא אומר לו, הגרמני, מה זה זה? תוריד גם את זה. אומר לו, לא, לא, זה אני לא מוריד. עכשיו, מה זה? לא מחביא כלום. מגיע לו עד הבטן. הגרמני אומר לו, תוציא את זה, מה? אומר לו, לא, לא, זה אני לא מוריד. אז הוא אומר לו, למה הכל הורדת ברגע ואת זה אתה לא מוריד? עכשיו עומדים שם עשרות של יהודים, מסתכלים במחזה, איך הם מתווכח איתו. הוא אומר לו, תראה, בגדים לא אכפת לי, אתה רוצה להשפיל אותי, לבייש אותי, שטויות, אני עכשיו הולך לעולם הבא, לא, לא נורא. אבל זה, אני חייב לקחת את זה איתי לקבר. אז הוא אומר לו, מה יש בזה? אז הוא אומר לו, זה אני שם בגלל שבורא העולם ציווה אותי ללבוש את זה כל יום. אז זה אני חייב לקחת איתי. אומר לו, ומה זה יעזור לך אבל לקחת את זה איתך? אתה תכף תהיה מת. אומר לו, כן, הגוף, את הגוף אתה יכול להרוג, את הנשמה אי אפשר להרוג. אני הולך לקבר עם זה ביד. אותו אחד שציווה אותי ללבוש את זה, הבטיח שהוא מתנקם ברשעים. הוא זה שיתנקם בך, אתה רוצה שאני אוריד את זה? עכשיו, הוא בדילמה הגרמני. תראו מה זה, מפלצת. הוא בדילמה. למה? כל אדם שיהיה מי שלא יהיה, קצת יראת שמיים, קצת 0.5%, 0.25% מתוך 100 יש לו. קצת יראת שמיים יש לו. אפילו יוסי שריד ביום הבחירות צעק, יש אלוקים. בבוקר התחלף, הליכוד עלה, אז הוא הבין מי זה אלוקים. אפילו הוא צעק. קצת יש, קצת לכולם יש. נכון, הם נותנים נאומים נגד ועושים את עצמם גיבורים. אני היה לי פעם איזה אחד שהביאו אותו במיוחד למונצי, להתווכח איתי בישיבה. עכשיו, אני לא יכול להתווכח איתו בתוך הישיבה, יש רעש, אז יצאנו החוצה, יושבים באוטו ומתווכחים. 2.5-3 מתווכחים, לאט לאט זה נהיה שואו. אתם יודעים, כל החסידים עוברים, רואים את ויכוח, אחד עם כיפה, אחד בלי כיפה, אז כבר מבינים מה הולך, אז נהיה כזה סמפוזיון. אנחנו מתווכחים, אחרי שנתתי לו כך וכך הוכחות, החימום פה שם, עוד לא הגיע זמננו להגיע לגיהנום. פליז, אל תקדים לנו את המאוחר. בקיצור, אז הוא מתווכח איתי, אחרי בערך כמעט 2.5 שעות, משהו כזה, אנחנו מתווכחים, בסוף אני רואה שהבן אדם הזה לא בא לשמוע, בא להשמיע. אותם את עצמו פסיכולוגית. אמרתי לו, רגע, רגע, אז מה אתה אומר? שכל מה שאמרתי לך, שום דבר לא השפיע עליך כלום? אומר לי, כלום.
עכשיו אני עוד יותר רגוע. עכשיו אני בטוח שזה שטויות. אני הראיתי לו הוכחות שאף אחד עד היום לא יכול להתווכח איתם. גדולים ממנו, בהרבה, לא יכולים להתווכח. חומר שלם של סמינרים. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר, אין בעיה. רק תגיד, אני רוצה להגיד כמה משפטים, ואני רוצה שתחזור אחריי ותגיד אמן. הרגע הוא הצהיר שבבחינתו התורה זה כמו נייר טואלט. אין לו שום ערך לתורה. ככה הרגע הוא אמר. אז אני אמרתי לו, בשם כותב הספר הזה, זה שכתב את הספר הזה, אתה אומר שזה כלום, נכון? סתם אנשים כתבו. בשם כותב הספר הזה, יש בספר הזה 100 כללות. יהי רצון שכל הכללות שהכותב כתב בספר, שהוא יביא אותם עליך. תגיד אמן. מסתכל עליי ככה, אומר לי, מה? אמרתי לו, תשמע, אתה אומר שזה כלום, נכון? סתם איזה מישהו כתב, סתם. מה אכפת לך להגיד אמן? תגיד, זה, הוא כתב כאן אזהרות, אם תעשו ככה, תענשו ככה. תעשו ככה, אתה אומר שזה שטויות. אני רוצה שתגיד שבשם כותב הספר, כל הכללות שכתובות כאן יבואו עליך. תגיד אמן. מה פתאום שאני אגיד אמן, הוא אומר. אמרתי לו, מה זה? אני לא מבין. הרגע אמרת זה נייר טואלט, לא? אז מה, עכשיו אם זה אחד כתב על נייר טואלט כל מיני כללות, יש לו כוח להביא את הכללות עליך? תגיד אמן, לא יגיד, כן יגיד. צעקות, ויכוחים. פתאום הוא פרץ בבכי. אבל מה זה בכי? הבלוף פרץ לו, נשבר. התחיל לראות. מקלל אותי, וזה. אמרתי לו, חס וחלילה, אני מקלל אותך. אם יביאו לי ספר, יגידו מוחמד כתב כך וכך וכך, שאם לא יעשו כך וכך וכך, יבוא עליך כללה, אני אגיד מיליון פעם אמן. ויחייך לו בפנים אם הוא יבוא גם. כי אני יודע שזה שטויות, אבל אתה טוען ככה, אז תגיד אמן. לא אמר אמן. למה? הוא ידע שמשהו חייב להיות, זה לא, הראיתי לו הכל הוכחות, רק מה, הוא עושה לי שואו, הצגות. ראו לי כאלה שעשו הצגות, אחרי חודשיים ראיתי אותם במנחה, עומדים ככה, שיביתי אשר לנגדי תמיד. בסדר. חוץ מזה, הטבע של האדם זה האגו. כל הבעיות שלנו בחיים נובע מזה, מהגאווה ומהכבוד. התאווה והקנאה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. לא סתם אמרו את זה חז"ל. רוב הדברים שהאדם מתווכח עליהם זה לא בגלל שהוא מאמין שהם אמת. זה רק בגלל שהוא רוצה לצאת מנצח בוויכוח או בסיטואציה. רוב הבעיות בשלום הבית נובע בין משחקי כבוד בין הבעל לאשתו. מי יהיה הגבר? מי יגיד את המילה האחרונה? מי ישלוט? מי יהיה הבוס? למי יתנו כבוד? תשומת לב, זה גם כן אגו. כולם חולים במחלה הזאת. כולם, בלי יוצא מן הכלל. רק מי יותר, מי פחות, כן, כמובן. יש כאלה שזה כבר מוגזם. יש כאלה, הם עד כדי כך חולים במחלה, שהם קנו, הם תרמו כסף לבית הכנסת, ונותנים להם כיסא במזרח, ליד הרב, שורה ראשונה. יש כאלה שכבר הגדילו עוד יותר, הם כבר יושבים על הבמה ליד הרב. יש את הרבנים על במה. והם יושבים, עושים כאן שלוש כיסאות פה, שלוש כיסאות שם, הוא יושב על הבמה. עכשיו נגיד, אחד יושב שורה ראשונה בגלל שהוא מהתורמים של הקהילה. אז לפעמים בא איזה אורח, מתארח, הבית כנסת מלא, הגבירים שיושבים במזרח בדרך כלל מגיעים אחרונים לתפילה, רק כדי שכבר כולם יראו שהם נכנסו. אז איזה אורח ארכיפרכי שהגיע, ישב שורה ראשונה במקום שלו. לא ידע, הוא לא מהמקום. מה עושה אותו אחד? מקים אותו. כואב לו מאוד, מתעצבן, איך הוא יושב לי במקום החצוף הזה. אני תרמתי חצי בניין והוא יושב לי במקום. אז החכם בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, פעם הביא את הדוגמה הזאת שאני נותן לכם, להראות לך עד איפה המחלה של האדם יכולה לחלחל. אדם עכשיו יודע שבשבת בית הכנסת לעיני מאות מתפללים, הוא יעשה סיטואציה שם, שיקים איזה אדם ויגיד לו, לך שם תשב. כדי לתפוס את המקום שלו במזרח או על הבמה, כולם מגחכו עליו, כולם יצחקו עליו, הוא רואה שמגחכים עליו, ושבת הבא הוא יעשה בדיוק את אותו דבר. זה נקרא רדיפת כבוד. האדם מאבד שפיות, מטריף לו את הדעת שפוגעים לו בכבוד. הוא יעשה סיטואציה במטוס, בשדה תעוף, כל מקום שלא ייתנו לו כבוד, נהיה סיטואציה. אתם מכירים את אלה שהולכים לשחק כדורגל יום שישי בארץ, במשחקים? תמיד יש איזה אחד, אין משחק. תופס את הכדור, אין משחק. אתה רוצה משחק? בוא, דקירות עכשיו, רצח.
תמיד היו כאלה. לא? אני לא משחק? אני לא בחרתם אותי? אין משחק. לוקח את הכדור, זה כדור שלי. למה? כל אגו. הכל אגו. בצבא אותו דבר. טוב, שמחה, זה מפקד מושתן, סליחה על הביטוי. חודש לפניך הוא התגייס. כבר מתייחס אליך, כאילו הוא פרעה ואתה איזה עבד עברי. הוא מעביר לך קלף על הזקן. מה אני שומע פה? פילים. לא, פילים הם אומרים על הרובה. פילים בקנה. פילים בקנה. מה עם השוטרים? כל מיני עבריינים למיניהם הולכים להיות שוטרים. מה שמגשימים את החלום בצורה אחרת. אני לא יכול להיות ראש המאפיה, אז אני אהיה אלה שמתבלטים מהצד השני. רק טיפול ביד של עבד כי ימלוך. איזה פקיד בעירייה שלקחו אותו מהפחי הזבל, ועכשיו הוא צריך לתת לך אישור בנייה. וואו, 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 מה הוא יעשה לך? ואם אתה איזה קבלן מכובד ועשיר, הוא יורד לחייך. מה? בגלל שאני פה הבוס. סתם, זה הכל ענייני. אני השבוע הייתי מעורב באיזה דין תורה, בין איזה בעל ואישה לבין לנדלורד. יש טננט ויש לנדלורד. אז אצל החרדים משתדלים לסגור הכל בבית דין תורה. לא הולכים עכשיו לבזבז עורכי דין ושופטים וכל השטויות האלו. משתדלים. לא תמיד כולם עומדים בחוקים לצערנו. אז אנחנו שמענו את שני הצדדים, כתבנו מה צריכים לעשות. אז ראינו שהבעל והאישה שהם הטננט, הם הדייר, הם כאלה גאוותנים והכבוד שלהם כל כך נוגע, כי לאורך כל הדיון העניינים של הכסף פחות התרידו אותם, למרות שהם עניים. מה שהרג אותם באמת זה שהלנדלורד מזלזל בהם. הוא מדבר עליהם בצורה של זלזול, זה הורג אותם. ועל זה הם מוכנים עכשיו להילחם ולהוציא לעצמם שם רע ולהתבזות לעיני הרבנים. אז הרב השני, בלי להגיד שמות, אומר לי, אתה תדפיס במחשב שלך את הפסק דין, תעשה כמה קופיז, ואל תשכח לכתוב שבפסק דין הם צריכים לשלם את כל מה שהם חייבים ומה שלא שילמו הכל, אבל אתה חייב לכתוב שהלנדלורד ייתן להם מכתב התנצלות. אז אני אומר לו, אם ככה זה צריך להיות הפוך, הם עשו לו עוגמת נפש. אומר לי, 100%, מסכים איתך, זה צריך להיות הפוך. אבל איך אתה תוציא מהם את הכסף? איך? רק על ידי שתראה שהלנדלורד נכנע להם. אין דרך להוציא מאנשים כאלה את הכסף. הם ישכבו ערומים בכביש, לא ישלמו. עד שלא תגיד, הלנדלורד לכתוב להם, I apologize, פגעתי בכבודכם, זה לעולם לא יקרה, ניצחנו. אתם חושבים שזה עזר? זה עזר ליום. נגמר הכבוד, גם זה לא עזר. זה המציאות של האדם. תחלואי החברה, אם היו מלמדים את האנשים מידות, במקום ללמד היסטוריה ושבאנו מהקופים, בבתי הספר היו עושים ימים ולילות, סדנאות, שיעורים, איך להתנהג. מה זה תאווה, קנאה, צרות עין, לשון הרע, רכילות, אלימות, חוסר סבלנות, אין חסד. היו מלמדים את הילדים את הדברים האלה, אתם יודעים איזה שופטים היו לנו בבתי משפט, אפילו שהם כופרים בתורה. כבר היה אחר נראה הכל לגמרי, היה כבוד הדדי. רוב המקרים לא היו מגיעים לבית משפט בכלל. רוב הדברים זה בגלל שאנשים אין להם מידות. החיילים היו הרבה יותר טובים, הטייסים היו עוד יותר טובים, המפקדים היו יותר טובים, העורכי דין היו יותר הגונים, השוטרים היו יותר בני אדם. 80% מהפשע לא היה מתחיל בכלל. ממה נובע כל זה? מקנאה. אנשים גם כן רוצים להיות עשירים. אז הוא הולך לגנוב. ואם הוא לא מצליח, אז הוא שורט לשכן שלו את האוטו. הוא לא יכול לסבול את זה. פעם סיפרתי סיפור שהיה בארץ, בחולון, היה איזה אחד שהוא נוהג על סמיטריילר של מלט. אתם מכירים את המסעיות? מיקסר הזה, שיוצק יציקות מלט. עכשיו, הוא יש לו וילה בחולון, והוא עשה דרייבווי, חנייה למסעית, בדיוק באורך של המסעית, הוא נכנס ככה קשה, לחנות כזה, אבל הוא מכניס את זה כי אין ברחוב קשה למצוא. אז הוא עשה לעצמו חנייה, והוא שם שם, אני יודע, כל כך הרבה שלטים, זהירות לא לחסום את החנייה, למה הוא בא כזה באלכסון, אם אוטו יתקרב יותר מדי, הוא לא יכול כבר להיכנס. והוא מזהיר ונלחם שם וזה, ובא איזה אחד שלא שם לב כל כך, הכנע את האוטו קצת קרוב לזה שלו. הוא לא יכול עכשיו להיכנס, בגלל שהוא נאמר חצי מטר סגר לו את הזווית. מה עשה? אוטו חדש מהקופסה, ממש,
רואים ומריחים עוד את הריח שלו, חדש לגמרי, בלי רחמים, בלי רחמים, יצק עליו את כל המערבל שהיה לו מלט, יצק על הגג של האוטו, הכל נשפך ככה, הוא בא גם עם איזה עת חפירה או עם איזה מקל, הדביק את זה ככה לדלתות, שבעוד כמה דקות זה יתייבש, אי אפשר יהיה לפתוח, גמר לו על האוטו. 40,000 דולר אוטו. ככה עשה, אני אלמד אותו לקח. פה אף אחד לא יתעסק איתי. נרגע, נכנס שם את המסעית ככה, נכנס לתוך הבית, הוא רואה בלונים, אורחים, מצלמה, חייך, מזל טוב. מה? 30 שנה ליום הנישואים, הוא נשוי עם אשתו, כל הבנים והבנות שלו אספו כסף, קנו לו אוטו חדש. אומרים לו, הנה, מזל טוב, האוטו שתמיד חלמת. אוי לנו, יום הדין, כמה שאנחנו טיפשים. כל מה שאנחנו מביאים על עצמנו, אנחנו גוזרים. כולנו, מי חכם יותר, מי פחות חכם, מי קדוש יותר, מי פחות. בסוף אנחנו גוזרים על עצמנו. כתוב, אסור שאדם ימסור דין לשמיים. רבת עם איזה מישהו בביזנס, השם ישפוט בינינו, הוא צועק. השם אומר, כן, בסדר, אני אשפוט ביניכם. אבל לפני שאני מתחיל, בוא נבדוק אם אתה נקי. ישר פתחו לך 20 תיקים בשמיים, 20 במקרה הטוב. למה? על מה אתה כועס על ההוא? רימה אותך בקומישן? בוא נראה, מתי היית נקי עד עכשיו. ככה עושים דין. ככה עושים דין. אדם שטובע מישהו אחר על עבירה מסוימת, הכבשים שלו אוכלים לי את הדשת, שלי בשדה. מה הדבר הראשון שעושים? בודקים אותך, ומה עם הכבשים שלך? מה אתה בא לתת לנו מוסר פה? איך כתוב? ולרשע אמר השם, מה לך לספר חוקיי? מי שם אותך לתת לנו דרשות, להגיד מה לעשות? אתם יודעים, ביוון היו אצטדיונים בספרטה. מאיפה באה המילה ספורט? ספורט בא מהעיר ספרטה. אז היו עושים קרבות, ספורט, היאבקות, קרבות של שברים, כל מיני כבר, נגד חיות. בקיצור, היה משחק אתונה נגד ספרטה. משחק ליגה, לפני 2000 ומשהו שנים, ביוון. יושבים האוהדים של אתונה בצד אחד, האוהדים של ספרטה יושבים בצד השני, יש שני טריבונות, לא עגול. צד אחד ככה, צד אחד ככה, אלה כנגד אלה. בא איזה איש זקן עם מקל, איזה יווני אחד, הולך, מחפש מקום לשבת, כל הצד של אנשי אתונה מלא. הולך ככה, מנסה, מחפש, עומד, הולך, חוזר, זקן. אף אחד לא קם בשבילו. מה עכשיו, אחד עושה חשבון, מה אני אתן לו עכשיו את הכיסא שלי, אני אעמוד כל המשחק? תלמי ממנו. מה עשה? הלך לצד של האוהדים של נגד. גם שם מלא. שם, איך שהוא הגיע, קם הוא קמה לכבודו. אז אחד קם, אמר לו, בוא סבא, בוא שב. אלה של אתונה ראו ממול, איך אלה של ספרטה, האוהדים כנגד, אחד פינה לו את המקום והושיב אותו. קמו כולם, מחו לו כפיים. ריבונו של עולם, עד איפה הצביעות מגיעה? אם אתה מעריך את המעשה שהוא עשה, למה אתם לא עשיתם? זה ככה האדם. הוא גיבור בלשפוט אחרים, לתת להם, אבל על עצמו מה? לא, רק עזוב אותי. פעם היה פה איזה בחור אחד, לפני 13 שנה בערך, היה מארגן לי שיעורים. והיה לו כושר ארגון טוב, הוא היה מכיר הרבה חילונים, והוא מארגן, מביא אותם ועושה כיבוד ו... וכל פעם שהייתי פונה גם אליו להחזיר אותו בתשובה, הוא היה אומר לי, תשמע, אותי עזוב. אני עושה בשבילך הכל, אני מביא את כולם, אני מארגן את הכיבוד, הכל, אותי עזוב. אם אתה תתחיל איתי, אני לא מתאים לי. אותי עזוב. הוא יודע שצריכים לקרב את היהודים, לעורר אותם, להעיר אותם מתרדמתם, אותי עזוב. שומעים? בסוף יום אחד ראיתי אותו בברוקלין, חזר בתשובה. חזר בתשובה, נפגשנו בקופה. אותי עזוב.
זה המציאות. בקיצור, נחזור לסיפור שכבר שכחתם ממנו בינתיים. ההוא עם הציצית אומר לו, אני קובר אותך חי. אז ההוא ממשיך לשיר. אומר לו, למה אתה לא רוצה להוריד את זה? אומר לו, זה שזה, שאמר לי לשים את זה, הוא זה שידון אותך. עכשיו הנאצי הוא בדילמה, למה? האגו שלו, אם הוא יוותר לו, כולם יגידו איזה יצא פרייר, כן? ואם הוא לא יוותר לו, הוא מפחד מהבורא. הנאצי אמר, רגע, אולי הוא צודק. תראה איזה אמונה, איזה ביטחון יש לו, הוא לא מערער בכלל, הוא לא מפחד על חייו. שאני קבור אותו חי, העיקר, את זה הוא לא יוריד. משהו פה קורה, זה לא יכול להיות. בסוף הנאצי הזה מצא פתרון. איזה דרך... עכשיו הוא יכול לצאת מהמצב הזה בלי להתבזות באגו שלו. איזה דרך? יש רק דרך אחת. מה אתם אומרים? אמר לה, עזוב, אתה משוגע, אתה לא שווה בכלל להרוג אותך, אתה קרייזי. יאללה, יאללה, תלבש, תלבש, לך לעזאזל, תלבש. הבן אדם הזה הגיע פה לקווינס, הקים משפחה, בנים רבנים, כולם בישיבות, בבורו פארק, בחתם סופר. נגד אמונה זה כוח אדיר. אמונה זה כוח אדיר. אדם שחי בלי אמונה הוא המסכן שבמסכנים. משבר הכי קטן שם לעצמו כדור בראש. כל ההתקפי לב, כל הלחץ, אמרתי כמה פעמים כבר, בכל העולם יש אלפי ערים, אלפים של ערים. איזה עיר עם מקום אחרון בכמות התקפי הלב, הכי קצת התקפי לב בעולם, בני ברק. 99.8% מהתושבים לומדים כל יום תורה. מקבלים ביזיונות, פרזיטים, עצלנים, עניים מבחירה, תגיד מה שתגיד. לא משרתים בצבא, בסדר, תגיד, נו. תכלס, הכי פחות סובלים מהלחץ של החיים. הלחץ מכריע, הלחץ של האדם שאין לו אמונה, שאדם שאין לו אמונה זה כמו משקולת של טון על הגב. למה? אין לו על מי לסמוך. מה המשנה בסוטה, הגמרא בסוטה אומרת? אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. זה לא פשוט. הגמרא שם אומרת דבר מאוד מעניין, תראו. הגמרא אומרת ככה, תשמעו טוב. בעקבתא דמשיחא. מה זה עקבתא? בזמן שיהיה לפני המשיח. שזה סוף הזמן, אחרית הימים. מה זה אחרית הימים שכתוב בנביאים? זה הזמן שלנו, אנחנו לקראת הסוף. העולם קצוב ל-6,000 שנה, אנחנו כבר עוד מעט 5,800. זהו, הגענו לשלב המכריע. איך אומרים? שישי בלילה, שבת נכנסת כל רגע. אז נו, מה עכשיו? עקב זה הסוף של הגוף, העקב. נכון? זהו, הגוף מתחיל מהראש, תמיד הראש זה הדבר הכי חשוב. אדם שעכשיו מת, כתוב בתורה שההלכה היא שמת קונה את מקומו. לא צריך לקנות קבר 20,000 דולר באיזה בית אלמין בבני ברק, לא. לפי התורה, איפה שהוא עומד צריכים לקבור אותו. רק מה הבעיה? היום כבר העיריות השתלטו על כל פינה. אז אין אדמות. אז עכשיו הוא ימות בדיזינגוף. אז מה, יפתחו באמצע הכביש בקבר, יקברו אותו? לא שייך. אז היום, בגלל שיש בעיה, עושים בתי קברות. אבל באמת, בזמנם, שהיה חורשות, מדבריות, שדות, אדם היום מוצאים אותו מת ברחוב, כי התקף לב, לא יודע מה, מזקנה. חופרים במקום בו, קוברים אותו כדי לא להטריח אנשים. גם לא היה כמו היום, חוניות. באים, חברת קדישה, מזגן, באים לך את הגוי, חופר לך את הקבר, עולם אחר היה. עכשיו ראית מת, יהודי מסכן, נפל מת, מה עכשיו תעשה? תתחיל להרים אותו, תביא עגלה וסוס, מה תעשה? אתה קובר אותו במקום, מת קונה את מקומו, זהו. מה קורה אם קרתו למישהו את הראש? הגוף נפל פה והראש אף 10 מטר שמאלה. אז הגמרא שואלת, איפה הוא נקבור אותו? איפה שהגוף, שזה רוב הגוף, או איפה שהראש? הראש קובע, שם הנשמה הייתה. הגוף הוא תפל הראש. אם לו יצויר שאפשר היה לחתוך את הגוף לשתיים, לו יצויר, והיה הראש במקום אחד והגוף במקום אחד, לאיפה היו אנשים הולכים כדי להתייחס לאדם? איפה שעומדים הרגליים והידיים, או איפה שעומד הראש?
הראש, הראש זה הדיבור, הראש זה הראייה, הראש זה המחשבה, הראש זה הזיכרון, הראש זה המצוות, זה הקדושה, זה המחשבה, הכל זה הראש. מה זה הגוף? כלום. הכל הראש. אז איפה שהראש היה שם, אז הראש זה ההתחלה, הכיף זה הסוף. לכן משתמשים בביטוי הזה, עקבתא דמשיחא. בסוף, שכבר ניכנס לזמן הזה של משיח, אלו הסימנים שהולכים להיות בדור. לפני שאני אפרט לכם את הרשימה והולך, איך אומרים, להפיל אתכם על הרצפה, לפני שאני אפרט לכם, אני רוצה להזכיר לכם, זה לא נכתב בדור שלנו. אם זה היה נכתב היום, נו, אז מה החידוש? הוא רואה טלוויזיה, הוא רואה מה קורה ברחובות, הוא רואה בכל העולם. זה נכתב בדור שאישה שהייתה מרימה את השמלה עד לברך, קראו לה פרוצה. הייתה מאבדת את הכתובה שלה בחתונה. קיבלה כתובה מבעלה, מצאו אותה, עכשיו הרימה את החצאית עד הברך, או שהלכה בלי כיסוי ראש שנייה לרחוב, להביא איזה משהו שנפל מהמרפסת, בלי כיסוי ראש, גברת, איבדת את הזכויות שלך. זה היה הדור. שומעים? אז בדור ההוא, שאנשים היו אנשי ספר, ולא היה טלוויזיות וכל השטויות שיש היום, הטלוויזיה הרסה כל פינה בעולם. מאז שהמציאו את הטלוויזיה, העולם יידרדר ב-70-80 שנה, יותר ממה שיידרדר ב-5,000 שנה ביחד. זה הרס את העולם. פעם אדם היה רוצה לעשות עבירה, 7 חודשים היה צריך לתרוח כדי להגיע לעבירה. לחפש איזה פרוצה, ללכת באיזה עיר, יש איזה אחת, ותבוא בזמן, ואם היא לא שם, אין טלפונים, ותמצא אותה, מה זה? היום רק מדליק טלוויזיה, 70,000 עבירות בדקה הוא רואה. מה שהולך. העולם השתנה, כן. בקיצור, אז בדור שזה נכתב, אפילו האדם הכי דמיוני, הכי חולמני, לא יכול היה לעולם לעלות על דעתו שמה שהם אומרים זה יכול להיות אמת. לא יכול להיות. לדוגמה, הגמרא קובעת עובדות בשטח, חזקות, אומדנה. אתם יודעים מה זה חזקה? חזקה. למשל, הגמרא אומרת כמה חזקות, אף אחד מהם לא נכון לדור שלנו. לא יכלו בחיים לחלום שאנשים יידרדרו לכזה שפל של מדרגה. למשל, בנות ישראל כשרות. הן לא עושות כביסה בנהר. אין כזה דבר. לעולם לא תמצא. הגמרא קובעת עובדה. אף אחד לא מערער. כולם יודעים שזה המציאות. אין כזה דבר שיהודיה תבוא לעשות כביסה במקום ציבורי. שיסתכלו עליה. ועל איזה יהודיה מדובר? שלבושה כמו הבדואיות היום. גם אם ירצו להסתכל עליה, יראו כלום, מה יראו? שק של טפחי אדמה, מה יראו? ואף על פי כן, לא תמצא לעולם יהודיה שתסכים ללכת לחשוף את גופה במקום ציבורי. אין כזה דבר. היום זה נכון, הביטוי הזה? לך לדיסקוטק אם תגיד אם זה נכון. תראה מה הולך. חוף הים, שלא לדבר. אמרתי פעם לאיזה אחד, אתה מרשה לאשתך לשבת בגד ים בחוף הים? איך אתה הגעת לכזה שפל? אומר לי, שפל? מי לא עושה את זה? כל העולם. אתם מוזרים. אתם הדתיים, אתם מוזרים. מה? כולם עושים את זה בכל העולם. הרוב קובע, לא? אז אמרתי לו, תגיד, אם תעשה עכשיו מסיבה לאשתך בבית, והיא תצא מול 300 אורחים לסלון בביקיני, מה תחשוב? התקלתי אותו. הוא רק מהמחשבה קיבל חלחלה. אשתו תבוא בסלון ליד כל האורחים בבגד ים? שו, איזה בושות. אומר לי, מה זה? זה בושות? חבל על הזמן, אחי. אמרתי לו, תגיד אתה, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. שאשתך הייתה מעבר לכביש בחוף הים נגד מיליון גוידוס, חולה נפש, 20 שנה לא הזיז לך. פעם אחת היא באה לעיני 30 איש, אתה רוצה לתת לה גירושין? למה אתה חי בשקר? טוב, תראה, אבל שמה זה כולם ככה, ופה זה לא מקובל. למה זה לא מקובל? כי החברה חולה, חולת נפש. אנשים איבדו שפיות, אז פה זה מקובל ופה זה לא. אותו דבר כמו הפלות. רגע לפני שזה יוצא מהבטן בארצות הברית, עוד אפשר לרצוח את התינוק. זה לא הגזמות, תבדקו את החוק. לא מכניסים אותך לבית סוהר על זה. עוד 10 דקות היא תלד! כל עוד התינוק בתוך הבטן והרקת אותו על ידי הזרקת חומצה או מי מלח, ואחר כך תפתח בניתוח קיסרי ותוציא את התינוק ותשים אותו בפח, לא נכנסים אותך
לבית סוהר ואין שום כיסא חשמלי. שנייה אחרי שהוא יצא, הרקת אותו, רצח, כיסא חשמלי. איזה חברה טיפשה. מובן מה הולך פה? אנשים קבעו מוסכמות, ואנחנו כמו עדר, כולנו, אמן, אמן. אני תמיד אומר לאנשים, אתה רוצה להיות חי? אל תהיה ראש בקיר כמו כולם, כמו רובוט. איך בים יודעים איזה דג חי? באים אלפי דגים שהורלו מאיזה נזילת נפט, מאיזה מחלית. כל הדגים הורלים, באים הגלים, מביאים אלפי דגים לכיוון החוף, פתאום אתה רואה איזה דג אחד שוחה נגד הגלים. הוא חי, הם כולם מתים. מה אתה הולך עם כולם בעדר? אפקט העדר. אז הגמרא אמרה כמה חזקות, הן לא נוגעות לימינו. לדוגמה, אני אתן לכם עוד דוגמה. אין אדם מעיז פניו בבעל חוב. מה הפירוש? לא יכול להיות שאדם ילך וימציא עלילה על בן אדם. איציק, בוא. מה עם האלף דולר שאתה חייב לי? ולא היו דברים מעולם. לא היו. אז הגמרא אומרת, אדם יבוא לסתם אדם, יפיל עליו עלילה לעיני אנשים. מה עם האלף דולר שאתה חייב לי? היום אני ראיתי אנשים שעושים את זה. או אנשים שבאים אומרים להם, מה עם הכסף שנתתי לכם? אתה לי? מה אתה מדבר? החזקות השתנו, העולם השתנה. העולם השתנה. בקיצור, הגמרא לא יכולה הייתה לדמיין מבחינת שכל אנושי, לעולם לא יכלו לחלום שיהיו כאלה דברים. אז איך כתבו את זה? איך? נבואה גמורה, זה נבואה. לא שעכשיו אמרו, יום אחד אנחנו נדרדר לכזה שפל. כדי לא להאריך, בוא אני אקרא לכם את הרשימה. זה נכתב לפני בערך 2,000 שנה, תשמעו טוב. הדבר הראשון, החוצפה תסגה. כל 10 ילדים היום, אני לא מדבר על פאבליק סקול. פאבליק סקול, למצוא שם אחד לא חוצפן, זה צריך להזיע חודשים. אני מדבר בישיבות, שהילד מאמין בהשם, ומאמין בתורה, ומבין על מצוות כיבוד אב ואם, ומבין על כבוד רבנים, וכבוד הרב שלו. תמצא לי היום על כל 10 שיש לך שם יותר משניים נורמליים. כולם כמעט חוצפנים. איזה חוצפה. אתה אומר לאיזה ילד משהו, who are you to tell me what to do? You're not my father. כל מיני הערות, בלי בושה בכלל. המורה נכנס דקה באיחור לכיתה, הוא עושה לו עם השעון ככה. איפה היו כאלה דברים? אני מצפצף עליך בעיניים היום. כן? זה דוגמה אחת. החוצפה תסגה. סי! לא היו כאלה ימים. סי! כולם, כולם עזי פנים, חוצפנים. איזה חוצפה לא יאומן כי יסופר. מה הלאה? היוקר יאמיר. כל רגע ורגע עליות מחירים. כל העולם. כל העולם, לא רק בארץ. תראה פה, תבוא, תראה, סקית פיתות. היה דולר 49, 3. לא עברה שנה, נהיה כפול. דלק, היה דולר, נהיה 4, 3, לא יודע כמה. כל דבר עולה כל הזמן. יין עולה, זה עולה, כל דבר עולה. נסיעות, סבו, הכל עולה. מה הולך פה? נו, המשכורות נשארות אותו דבר כבר 20 שנה, 100 שנים באמריקה. עדיין 7 דולר לשעה. עדיין 20 שנה. ככה נתנו בשנת 1989 שבאתי לפה. 7 דולר, 6, 6 וחצי, 7, זה המחירים. 7.45. היום זה השכר? מינימום. עלה ב-50 סנס, ברוך השם. עלה ב-50, איזה יופי, 50 סנס עלה. טוב, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. מה זאת אומרת הגפן תיתן פריה? העולם מלא בקרמים, מלא, בג'ורג'יה, בכל מיני מקומות, באיטליה, קרמים בלי סוף. כיוון שיש כל כך הרבה יבול, מה עושים כדי לשמור את מחיר הענבים בשמיים? זורקים טונות כל יום לים. כאב לב כזה. אלפי משפחות פה לא יכולים לקנות ענבים לשולחן שבת, מראש שזה יקר, 3-4 דולר לפאונד, לשקול קטן. אין להם כסף, צריכים עכשיו להכיל כל האוכל, זה צריך 30-40 דולר רק לענבים לסעודה אחת. אין לאנשים כסף. מה עושים? זורקים טונות לים. אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, בסדר, אתה רוצה לשמור את המחיר גבוה, אתה לא רוצה לעבוד בשביל שהענבים יעלו חצי שקל, בסדר, הבנתי. תן את זה שכונות עוני, תן את זה לצבא, תמצא איפה לתת את זה, איך זורקים את זה לים? אני אראה לכם סרטון, ארגזי עגבניות,
הכי משובקים שיש, שופכים את זה לים, מחליות. למה? כדי לא לשבור את השוק. לא רוצים לעבוד בחינם. זה החשבון שלהם. מה? השוק יהיה מוצף, הבטיח יעלה שקל. מה אני עכשיו? אני אסחב את הכל ואמכור אותו בשקל? מה אני עושה? זורק 60% לים. תלוי בהיצע ובביקוש. לפעמים יש מחסור. אבל ענבים כל הזמן יש בשפע, תבדקו. והיין רק עולה. הלכתי לאיזה מקום, הביאו לי בקבוק יין. לחיים, רבי, מה? $1,000 בקבוק. 18 בקבוקים עומדים לו בויטרינה שם. $1,000 בקבוק. מה אני מבין ביין? תביא לי את היין הזה מהסופרמרקט. היין הזה יהיה אותו דבר בשבילי. אבל יש אנשים שיודעים בדברים האלה, הם מוכנים להשקיע. נו, בסדר. המלכות תהפך למינות. מה זה מין? למינים ולמלשינים אל תהי תקווה. איך אומרים? אפיקורסים. אנטי-ריליג'ן. נגד תורה. המלכות, השלטון בישראל, במקום 120 רבנים ונביאים, שבאותו דור שזה נכתב, ישבו שם וקבעו את כל הדינים בארץ, אומרים לך, כל המלכות, כל השלטון, יהפך לכולם שונאי השם, רשעים, אנטי-תורה. תסתכלו מה הולך בכנסת כל שעה, תבינו. יש ערוץ הכנסת, שמעתי. תסתכל על מה הם מדברים, איך הם מדברים. אל תגיד פה בעזרת השם. זה לא בית כנסת פה, הם צועקים. אני מוחה. במכתב צבאי, אל תכתבו בעזרת השם על מכתב צבאי, זה נגד החוק של צהל. כל מיני דברים שאתה שומע, אתה לא מאמין. פעם היה אחד, שמעתם על שמואל תמיר, שר המשפטים? רובכם פה צעירים, אתם לא מכירים אותו, אבל המבוגרים פה צריכים לזכור אותו, הוא היה שר המשפטים. יום אחד הוא הביא לכנסת הצעת חוק. איזה הצעת חוק תבוא מאדון שמואל תמיר, העורך דין בדימוס, איזה הצעת חוק? להקים עוד בית כנסת בשכונה? לא. מה הוא מציע? שההפלות יהיה חוקי, שלא יצטרכו ללכת לקליניקות פרטיות במחתרת. חוקי, לא צריך ועדה לחקור, לשכנע את האישה, אולי תחזיק את הילד. רוצה להפיל? יאללה, בואי, תקווי תור, כמו בדיקת שפעת. כבר החוק עומד לעבור. ממש, היה לו רוב כבר. זהו, עוד שעה יגזרו עכשיו על עוד כמה מיליוני יהודים לעתיד לבוא למות. 2 מיליון יהודים רצחו בהפלות מקום המדינה, תבדקו את הסטטיסטיקות. היום, עכשיו, כל שבוע בעולם הורגים 20,000 יהודים בהפלות. לא יאומן, בעולם, לא רק בישראל, בארצות הברית, בכל מיני מקומות. המספרים הם לא ברורים, אבל כבר כולם מבינים, זה מגפה. אנשים הולכים, עושים עבירות, משתקרים, נכנסות להיריון. מה עושים? אני לא רוצה ילד. הולכים להרוג אותו. בקיצור, הוא כבר עומד לנצח בחוק, מי בא לו? הרב פרוש. הזקן. היום אני לא יודע אם הוא עוד חי, אבל אם הוא חי, הוא אמור להיות כבר קרוב ל-100. הוא בא לוחש לו משהו באוזן. ההוא פניו, איך אומרים, הצהיבו. מה הוא לחש לו באוזן? אמר לו, לפני 50 שנה, הלכה איזו אישה לאיזה מקום לעשות הפלה. אבא שלי רץ לשם באופן דחוף, ועצר את ההפלה ברגע האחרון. נלחם ברופא בכל הכוח, ושכנע את האישה הזאת לא להפיל. לא יודע, נתן לה כסף, התחנן, בחל לה, עשה לה שם איזה סצנה, והאישה הזאת שוכנעה לא להפיל. אתה יודע איך קראו לאישה הזאת? אומר מי? אומר, זו הייתה אמא שלך. אתה נולדת מאותו הריון. בכנסת. עכשיו מה הוא חושב? איזה רמאי הרב הזה, הרבנים האלה אין להם גבול. תראה איזה סיפור הוא ממציא לי עכשיו. מה עשה? עצר את הדיון באמצע, רץ לטלפון של הכנסת, לא היה עוד סלולר. מתלבן לאמא שלו באמצע הדיון. אמא, אומר לי פה הרב פרוש, כך וכך היה איתך. היא אומרת, הוא צודק, בני היקר, הוא צודק. אתה נולדת בזכותו. בתוך רגע. הוא אמר, אני מושך את הצעת חוק,
וזה התבטל. תראו מה זה. במקום. והאדם אף פעם לא מרגיש את זולתו, רק שזה על בשרו הוא מתעורר. אני יש לי איזה בן דודה שהוא שופט גדול בבית משפט. פעם אחת רצו לסלול כביש, ובכביש הזה מצאו, תוך כדי סלילת הכביש, עשו מחלף כזה מתחת לאיזה כביש, עשו חפירה, לעשות כביש עוקף כזה מלמטה. פתאום מצאו קברים מלפני 200 שנה, משהו כזה. קברים ישנים, מגן דוד וכו'. מה עושים עכשיו? אתם יודעים בארץ, מתייחים הכל מתחת לשטיח. יאללה, סלול, מהר, לפני שיגלו. אבל גילו, החרדים גילו. מהר רצו לשם, התחילו להפגין. שוכבים שם על הרצפה, מקבלים ביתות, גז מדמיע, סוסים עולים עליהם. הם לא מבטרים. תפסו מהם, לא זוכר, 17, 18, 20, לא, המספר לא משנה כרגע. קבוצה, הביאו אותם למעצר. למחרת מביאים אותם לבית משפט. מי השופט? הבן דוד שלי היקר. לא אגיד לכם את השם שלו, למה אתם תתעלפו, כי הוא שופט את המקרים הכי מפורסמים בארץ היום. שומעים? כן, ממש, מקרים שאתם רואים עליהם בעיתונים כל שבוע, שבועיים, הוא שופט אותם. מקרי רצח, הונאות, בנקים, דברים הכי מפורסמים, טרוריזם, מחבלים, מה שאתם רק רוצים. בקיצור, הוא עמד עכשיו לשלוח אותם למאסר ממושך. מה זה, הפרעה, הפגנה לא חוקית, אתם יודעים. חרדים בכלל זה, איך אומרים? הדובדובן שבקצפת. על זה הוא ישן טוב בלילה. אז אמרתי לו, תחשוב רק דבר אחד. כתבתי לו אימייל. תחשוב שהקבר שהיה שם זה של אבא שלך. אבא שלו נפטר בדיוק כמה שבועות לפני המקרה הזה. ואמרתי, תחשוב שאחד הקברים שרצו לשים על זה עכשיו כביש, שיסעו על זה מכוניות מהבוקר עד הלילה, זה הקבר של אבא שלך. ואלה החרדים רצו להפגין כדי להציל את אבא שלך מהבושה. לא היית רץ לנשק להם את הרגליים? כולם שוחררו למחרת. האם לא הייתי כותב לו את האימייל, מי יודע איפה הם היו עד היום? אולי כבר היו מאבדים את הבתים שלהם על עורכי דין. זה העולם, העולם הארור הזה לפעמים, סליחה על הביטוי. אפילו שופט בבית משפט, הוא צריך להרגיש את זולתו, את הכאב של השני. אני תמיד אומר, שאתה עכשיו הולך להתווכח עם השני, אל תבוא מנקודת המוצא שלך שאתה רוצה לנצח. תחפש את האמת. תכנס רגע לנעליים שלו, ועכשיו תחשוב, רגע, בוא נראה, אני הייתי עכשיו במצב הזה. עומדים לזרוק אותי לרחוב, ככה, עם אישה, ילדים, שלג, פה, אין לי, אז אני הייתי גם כן משקר. אז גם כן הייתי מוצא ככה להרוויח זמן. למה אני שונא אותו כל כך? הרי אני הייתי עושה בדיוק את אותו דבר. מיד כל הכעס יורד. כל הכעס יורד. יש אנשים מוכנים לגמור מישהו. אני אספר לכם סיפור שהיה, אני אומר לכם, זה, הסיפורים האלה זה, איך אומרים, אוויר לנשימה. צריכים ללמוד מזה, אבל מוסר. לא באנו להשתעשע פה בסיפורים. היה איזה רב, רב, אתם יודעים, רב, רב עם עצמו, במרכאות, שהיה עושה מעשים מגונים באנשים. תורה הוא ידע הרבה, זה הפלא פה. בדרך כלל, רוב אלה הטיפוסים המפוקפקים האלה, הבאבות המדומות, הבאבו בובה, איך אומרים? בבא בובה? הבאבות, הם לא יודעים אפילו שורה ברשי לקרוא. אני מבטיח לכם. פשוט מאוד, אני גם יכול לעבור, לשים אותך תוך חודש, אתה עושה מיליונים. לשים לך את התחפושת. אתה יודע איך נהיים בובה? אתה מגדל זקן, קונה כובע של רבנים, לובש גלימה. עושה לעצמך יחסי ציבור, מתחיל להפיץ שקרים שעשית ככה ונתת לו מים והוא קם והקמת משותקים. אל תדאג, כבר יחפשו אותך בנרות. ככה זה עובד, מה אתה חושב? שמים הודעה בעיתון, צדיק בא לעיר, לאט לאט זה נבנה. אני אשאל אתכם שאלה, אתם שמעתם את הסיפור עם שמשון הגיבור? איך שמשון בא לעולם? מי היה אבא שלו? מנוח. אז אנחנו קוראים את זה בהפטרה. אז מה האמא שלו אומרת לבעלה, למנוח? ידעתי כי איש קדוש הוא. המלאך הזה שהיא ראתה, היא לא ידעה שזה מלאך.
אז היא אומרת לו, לבעלה, ידעתי שהוא איש קדוש. אז הגמרא שואלת, הגמרא זה דברי אלוקים חיים, כן? הגמרא שואלת, מניין היא ידעה שהוא איש קדוש? איך היא ידעה? הגמרא שואלת. מה זאת אומרת איך? היה לו זקן וסומבררו, מה זה איך? היום כל אחד שיש לו זקן וסומבררו ישר עושים אותו איש קדוש. אז אתה רואה שהחזל לא היה להם אפילו מחשבה כזאת שהמראה החיצוני שווה משהו, כלום. אם היה שווה, אז היו אומרים בגמרא, כי היה לו הדרת פנים. היה לו זקן לבן, כמו ההודים בהודו, בגואה. היה לו זה ככה ג'לביה לבנה. היה לו סומבררו ממקסיקו, שחור, לא צהוב, שחור. אז בטח שהוא איש קדוש. עשה ככה עם העיניים, עם הצגות, עם הזקן, עושה ככה. אז הגמרא לא אמרה את זה. אתה רואה שלגמרא אפילו במחשבה, באחוז, לא היה חשבון כזה, אבא אמינה. שהמראה החיצוני שווה משהו. כלום. איך אני אומר תמיד? הזקן זה בחינם והכיפה זה ב$2. פעם הייתי אומר בדולר, היום זה נהיה $4 כבר. זה אחד הסימנים, היוקר יאמיר. הכיפה נהיה $4. חד חד בעד, $4. נו, בסדר. תגיד לי, מה עם כל הרבנים האלה? אתה יודע, אתה הולך לרב וזה אומר, מה, יש לי איזה, אני רוצה להשקיע איזה באיזה מקום וזה, להשקיע פה או פה. אומר לך, פה תשקיע. ובאמת אתה זוכר. לא, אני אסביר לך, תראה, אל תבינו אותי לא נכון. זה שאני מדבר על כמה מזויפים ובאבות, אני לא אומר שאין רבנים קדושים וצדיקים. זה הכל common sense. מה הפירוש? אני שואל אם זה חוקי, בן אדם... חוקי, חוקי, אני אגיד לך למה גם. שלא שומר שבת. כן. לא שומר שבת ולא כלום. כן. הוא הולך לרב, כמו שאמרת, הבאבות. כן. שבבעל הוא אני לא מאמין באף אחד מהם. כן, נו. אפילו באלה שגם אתה מאמין. כן. אומר לך את האמת, אנחנו לא רחוקים, גם אני אין לי הרבה מהם שאני מחזיק מהם. אוקיי. חוץ מאיזה אחד, שניים שאני יודע, הם לומדים תורה כל היום. זה לא משנה. כל השאר הם... לא. לעולם לא יכול להיות אדם קדוש אם הוא לא... שבת ולא כלום. כן. הוא אומר לו, תשמע, יש לי אדמה, פה איקס ופה דה, אני את זה אקנה או את זה, הוא אומר לו את זה והוא זוכר. טוב, קודם כל, תראה, קודם כל, לפני שאתה מדבר על מחלל שבת, אפילו גויים, אפילו כל מיני אנשים, בשמיים יש חשבונות שלפעמים הקדוש ברוך רוצה שהם ירוויחו. סדאם חוסיין היה לו 40 מיליארד דולר, השח הפרסי 40 מיליארד דולר, ערפאת היה לו מאות מיליוני דולרים מהגנבות שלו. כל מיני רשעים למיניהם, היטלר ואחרים, היה להם הרבה כסף. עושר הוא לא בהכרח ראיה לרמת הצדיקות של האדם. הרי התורה אומרת בסוף פרשת ויתחנן, אני אל קנה, קנה מלשון קנאי, סטריקט על המילה שלו, משלם לרשע אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. מה פירוש? הרבה פעמים מי שמרוויח ומצליח תפקה עליו. אם הוא צדיק גמור, מצוין, זה חלק מהתיקון. אם הוא רשע גמור, עובר על כל חוקי התורה והולך לו בעסקים, הכל פורח, נגע בחול, נהיה זהב, כל הזמן תפקה עליו. זה רגע לפני הסוף הנצחי, הנצחי, לא הזמני. בעולם הזה סוף נצחי, פסוק בתורה, לא צריך פרשנות, פסוק בתורה, משלם לרשע אל פניו. משמע לצדיקים מאחרים את התשלום. הנה פסוק מפורש. איך אנשים, איך אתה יודע שיש עולם הבא? התורה אומרת להטיבך באחריתך. אני בסוף, אחרית זה סוף, אני מבטיח לך, אם תשמור מצוות אני אטיב לך בסוף. מה אתה לא סומך עליי? אני לא חבר כנסת, בא לפני הבחירות, עושה כביש. אני השם, מילה שלי זה ברזל. כן? אז עכשיו מה קורה פה? אתה רואה, אז אתה שואל, אבל למה הוא מקבל עכשיו ואני לא? כי ההוא זה כל מה שיש לו. אז מה אתה רוצה? זה החלום שלו להיות עשיר בעולם הזה. על זה הוא רב. זה כל החיים שלו. אז הוא רואה שזה הצלחה, אז אני משלם לו על הכמה מצוות שהוא עשה ב-60, 70 שנה שהוא חי. זהו. מה, אתה רוצה לקבל את שכרך בשל 5-6 שנים? אתה מכיר עשיר אחד שהוא מאושר בעולם הזה בזכות הכסף שלו? הרי ביל גייטס היה בארץ, במבט לחדשות. ראינה אותו הכתבת הזאת, זאת שמגישה את החדשות. לא יודע איך קוראים לה. כן, לא יודע, יש לה עיניים כחולות, לא יודע איך קוראים לה. היא ראינה אותו, איזה חצי שעה, את ביל גייטס. רעיון בשעה הכי מרכזית בטלוויזיה. בסוף הרעיון,
תבדקו, יש את זה מסתמה באינטרנט. מיסטר גייטס, היא אמרה לו, אתה הוא האדם הכי מתאים לשאול אותו את שאלת השאלות. האם כסף מביא אושר לאדם או לא? אז היית חושב שהוא יגיד לה לא וזה וזה, אבל איך הוא אמר לה את הלא? בכעס. אבסולוט לינת, ככה נפגע מהשאלה. בכלל לא, כלום. זה קצת קונוויניאנס, זה מביא לאדם, איך אומרים, נוחיות. נוחיות. לא משנה שעל הנוחיות הזה משלמים ביוקר אחר כך, אבל עזוב את זה עכשיו. מביא לאדם נוחיות. פחות עוגמת נפש להביא את הכסף כביכול. אבל אדם יכול היה להגיע לזה גם בלי להיות עשיר. אם היה לו אמונה וביטחון חזק בהשם, אף פעם לא היה דואג. הרי העשיר זה לא מי שיש לו הרבה כסף, זה מי ששמח בחלקו. מי שיש לו הרבה כסף הוא לא עשיר, שלא תטעו. הוא אומלל, מרבה נכסים, מרבה דאגות, אין לו רגע מנוחה. יש לו 20 חנויות, תמיד, בכל שעה נתונה, לפחות באחת מהם יהיה איזה תקלה. תמיד. המנג'ר לא בא, אחמד לא הופיע, היה שוד, הצפה, ביטוח. תמיד משהו יהיה. אז אין לו רגע מנוחה. ההוא שיש לו חנות אחת, לפחות שבוע שקט היה, תקלה. בסדר? שבוע שקט. חוץ מזה שהטבע האנושי יש לו מנה רוצה 200. כל התאוות הם לסירוגין. מה הפירוש? יש לך תאוות נשים. יש לך תאווה לאישה. אתה עושה את העבירות יום, יומיים, שלושה, אתה בא להקיא כבר. די, בסדר, לך יומיים, תחזרי עוד יומיים. כבר אתה לא יכול. למה? יש קץ לתאווה שזה כבר מתחיל להיות מאוס. או בגדים. תקנה את החליפה הכי יקרה של הדיזיינר הכי מפורסם בעולם. כמה פעמים לבשת את זה, אתה לא רוצה לבוש את זה יותר. יתנו לך אותה חליפה בחינם. אתה לא רוצה. עזוב, עזוב. תביא יותר זול, העיקר שונה. כי התאוות הן לסירוגין. רק תאווה אחת לעולם לא מפסיקה אפילו לשנייה בחייו של האדם. תאוות ממון. יהיה לך 100 מיליון דולר, אתה רעב מאוד ל-200. דקה לפני החיים, אנשים עוד מתכננים, יש איזה פרויקט בלאס וגאס, אפשר לקנות בזול. בן 90, הוא רוצה לקנות פרויקט בלאס וגאס עכשיו. להתחיל, פרויקט, אתם יודעים, חפירות, בניין, ארכיטקטים. אני, יש לי איזה דוד, הוא עשיר כקורח. בן אדם נחמד, גם ישר בכסף, וענב גם. לא צדיק. אבל ענב ונחמד, באמת איש נחמד. יכול לשבת לשחק שש בשל הרצפה עם ילד בן 4, אין לו בעיה. עם כל המיליונים שלו. אבל מה? אבל מה? אני, מאז שהייתי נער, ילד, הייתי שומע אותו אומר לאבא שלי, דוד, שאני אגיע לגיל 55, אני עוזב את הכל לילדים, ואני הולך להיות איתי בלנוח בגינה, להשקות קצת, ללכת עם החבר'ה לשחק קצת קלפים, יעני לפרוש, לטייל בעולם. עד היום הוא בן 75, הוא הולך ללוש בצק במסעדה שלו. עד היום. זה לא נגמר. הוא חייב להיות קרוב לממון. חייב, אין, זה מציאות של האדם. למה דונלד טראמפ עובד? למה ביל גייטס נוסע למשרד הטיפש כל יום? הוא חילק 17 מיליארד דולר צדקה עד עכשיו. זה כבר מחפש תעסוקה. מחפש, או, זה כבר נקודה אחרת, רקנות. אדם שהוא רקני ואין לו תורה, אז הוא רוצה להשיג את עצמו. עונש בשבילו לשבת בחוסר מעש. מי שהיה תואם מהתורה, נכנס לשוונג. זה בהתחלה קשה, כי אתה חלוד, מבחינה רוחנית. אבל איך שנכנסת כבר לסיסטם, אתה לא רוצה לדקה להפסיק. דרך אגב, שתדעו, גם שאדם לומד תורה, כל אדם יש לו שכר אחר מחברו. נגיד, עכשיו אתה לומד עם החבר שלך חברותה כל יום שעתיים. נגיד. אותו דבר. אותו רשי, אותו תוספות, אותו רשבה, אותו מרשה, כל אותו דבר. אתם מזיעים באותה מידה. אתה מרוויח מיליון, חבר שלך מרוויח 10 מיליון על כל שעה. למה? מהם הקריטריונים של בורא עולם במתן השכר? מי יודע? איך הקדוש ברוך הוא מחליט מה לתת, למי לתת וכמה ואיך?
ומתי גם, איך הוא מחליט. הכל תלוי בך, מי אתה. אתה מחליט כמה שכר תקבל. ההחלטה היא אך ורק שלך, איך. קודם כל, נקודה ראשונה, מה גודל המאמץ שמושקע בלימוד? אחד נולד גאון, בגיל קטן כבר רואים איזה תינוק גאון, וואו, זה יש לו עתיד מזהיר. כל דבר הוא קולט בשניות. השני פלגמט. לא מבין כלום. איך אומרים? שכל של נעל יש לו. אבל שניהם מתאמצים. והוא מסביר לו 20 פעם. שניהם מתאמצים. בכל זאת יושבים בחום, מזיעים. אבל הוא מסכן, הוא סובל. אתם מכירים את הגמרא עם רבי פרדה, לא? מכירים או לא? רבי פרדה היה לו תלמיד. גדול הדור. כל יום מלמד אותו את הדף גמרא 400 פעם. עוד פעם, עוד שתי דקות, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, 400 פעם. עד שהוא קולט. יום אחד רבי פרדה היה לו איזה ביזנס ככה בשתיים בצהריים. הוא בא אליו, אומר לו, היום תעשה טובה, אני מתחנן אליך. תשתדל להבין מהר היום. תהיה מרוכז, יש לי איזו עסקה, אני חייב לרוץ. בבקשה תתרכז. הגיע שעה שתיים, בדרך כלל כבר בשתיים, הוא כבר מבין 80% מהסוגיה. אחרי 300 פעם שגמרו, אז הוא אומר לו, בסדר עד כאן? הוא אומר לו, כבודו, היום אני בכלל לא הבנתי כלום היום. אומר לו, מה קרה? מה השנה היום מאתמול? אומר לו, והרגע שבאת הלחצת אותי. איך שאמרת שיש לך עסק קשה לי להתרכז. מה עשה? רב של היום, מה היה עושה? שמע, מכילה, אחי, הצלח לי, אבל תראה, פרנסה, יש לי ילדים, אישה, אני צריך ללכת. מחר נתחיל מחדש את הדף. התיישב מחדש ולימד אותו עוד פעם, 400 פעם, עד הלילה. הקדוש ברוך הוא אמר, אחד כזה מגיע לו שהוא וכל הדור שלו בזכותו יקבלו עולם הבא. עד כדי כך. 400 פעם ללמד פלגמט ועוד פעם 400 פעם. עוד פעם, 400 פעם, איפה נשמע כזה דבר? היום, אתה בא לגדול הדור, אתה אומר לו, תשב איתי, תלמד איתי חומש עם רשי. הוא יסתכל עליך כאילו נפלת אבא מאיזה כוכב חיצון. הוא ייגע בך, אולי אתה לא בן אדם, זה לא יכול להיות שאתה כזה טיפש, אתה רוצה שאני אשב איתך ללמוד איתך one on one. אני עסוק בכל כך הרבה תרדות, אני מנהל את העולם. אתה חושב שיש לי זמן לשבת איתך 45 דקות ללמוד חומש? הגדולים של פעם לא היו ככה. היה אכפת להם מכל פרוש שהיה נכנס אצלם. באמת, והיו מתבררים ובודקים. אני פעם נסעתי למילווקי, לעסקים, לפני 15 שנה בדיוק היה המעשה. היה גדול הדור הרב פעם פה באמריקה, גדול הדור, אני לא ידעתי מי זה. היה סופת שלגים, המטוס נחת נחיתת חירום בקליבלנד. ממילווקי לניו יורק, באנסה נחת בקליבלנד. 7 שעות עיכוב בקליבלנד, לא עולים על המטוס, כל פעם אומרים עוד חצי שעה, עוד שעה, אתם מכירים את זה, תקנים את המטוס. בינתיים אני גובע ברעב, לא תכננתי להיות 10 שעות בשדה תעופה עם הטיסה והכל ביחד. ואני אין לי מה לאכול ואין שם אוכל כשר שם בשדה תעופה. אני מסתכל, אני רואה בסוף הטרמינל איזה אחד עם כובע שחור, איש זקן יושב לו עם ספר ככה בפנים, לומד. אישה שכנראה אשתו של הזקן, מבוגרת, וילד ג'ינג'י כזה, בן 7-8, כנראה הנכד שלהם. אני רואה את האיש ההוא, אני לא יודע מי זה האיש הזה. עומד איזה חרדי אחד. אמרתי, מה אני אעשה עכשיו? יאללה, אני אצטרף. כל ישראל אחים, כן? אני הולך לשם. שלום, שלומך וזה, כן. ההוא מישראל נוסע לקנדה. עצר בדרך בקליבלנד, עושה החלפה, נוסע לקנדה. הוא אומר לי, אני אומר לו, תראה, אנחנו כבר שעות פה. קודם כל נתן לי תמרים והוגיות, הציל אותי מהרעב, זה א', הוא הישראלי. אחרי זה הוא הלך, קראו לטיסה שלו, הוא היה בטיסה אחרת. ועכשיו אני והזקן והזקנה והילד, כולנו על אותו מטוס לניו יורק. הם הלכו לחתונה בקליבלנד, ואני באתי ממילווקי, נחתתי בקליבלנד, שנינו על אותו מטוס. ושנינו תקועים. הוא עוד לא טס, הוא עכשיו בא לאיירפורט והמטוס מתעכב, אני כבר נחתתי נחיתת חירום, אנחנו נפגשים בקליבלנד. אני אומר לו לחרדי הזה, תראה, הזקן הזה לא מפסיק לרגע ללמוד. הוא מסתכל עליו, אומר לי, מה, אתה גר באמריקה ואתה לא יודע מי זה? אמרתי לו, מי זה?
אומר לי, זה גדול הדור של אמריקה, ראש ישיבת תורה ודעת, אלפי תלמידים יש לו. אני אומר לו, מי זה? סליחה, אני לא מכיר. אומר לי, הרב פעם, כולו רועד שהוא מדבר. אמרתי לו, אני חייב ללכת לבקש ממנו ברכה. עכשיו, לא נעים לי להפריע לו. אני מחפה, אתם יודעים, אני יושב שם מתלבט שעת כושר. פתאום, עכשיו אני גם רואה, הוא יושב ממול, ואשתו יושבת ממולו. הוא יושב פה ואשתו פה, ועכשיו לידה יש כיסא, ואני התבאשתי לשבת לידה. למרות שיש כזה מחיצה בין כיסא לכיסא, התלבטתי, מה, תשמע, זה אשתו של גדול הדור, מה אני עכשיו יושב לידה? לא נעים. פתאום, כאילו שהוא קורא את המחשבה שלי, פתאום הוא הרים את הראש, עושה לי עם היש, שב, שב, מה אתה עומד? אז מהר ניצלתי את ההזדמנות, הם חילקו קוקה קולה פחיות, אתם יודעים, האיירליין, אתה תקוע שם, מהר הבאתי לו פחית, דביל, אני לגדול הדור, פחית קוקה קולה, קוקה קולה טעם החיים, אני בא לו עם כוס וזה וקוקה קולה, אני אומר לו, כבוד הרב, אולי רוצה לשתות, מסתכל עליי בכזה חיוך נעים, אומר לי, no, thank you, thank you, וזה, נגמר, אמרתי לו, אני ישבתי שם וזה. אחרי זה קראו לנו למטוס. נו, אחרי 7 שעות הגאולה הגיעה. אני מחפש את הכרטיס עלייה למטוס. זה לא היה כמו היום, הכל אלקטרוני, קל. אם לא, אם אין לך את הכרטיס שנתנו לך, אתה לא עולה למטוס. אפילו שכשבאת, הצגת את הניירות, הם רואים ברשימה שהם נתנו לך כרטיס. איבדת את זה, אתה לא עולה למטוס. אני בא, מחפש את הכרטיס עם המספר כיסא, לא מוצא. לא, איזה לחץ, אני כבר מת מתלצאת משם. מחפש, בודק בתי, כולי מזיע. ואני אומר, וואו, אני בא לאישה שם, אני אומר לה, גברת, את נתת לי כרטיס, הייתי פה לפני כמה שעות. אני לא יודע איפה עושה, לא יודע מה אומר, אני אומר, סר, we have a big problem, אתה לא יכול לעלות למטוס. אני ככה מתווכח איתה, לאט לאט הכל עולה, אתם יודעים, עוד שנייה, כבר אני כבר יוצא מדעתי. פתאום הוא קורא לי, הרב פעם, קורא לי, עושה לי ככה. אני בא, אומר לי, יאנג גאי, יאנג בחור, אל תדאג, אתה תגיע הביתה בדיוק בזמן. לא עברה שנייה, אני אומר לך, אני לא מגזים פה באחוז מהסיפור הזה, בדיוק ככה זה היה. אומר לי, אתה תגיע בזמן הביתה, לא עברה שנייה, איזה קושית אחת עומדת בקצה השני, איך הגיע לשם הכרטיס, לך תבין. אני לא סטיסטיקת, היא צועקת, מישהו איבד את הכרטיס? הוא מצא את זה על הרצפה. איך זה נפל שם, אני לא מבין. אמר, אני צועק לה, איך כמו בסרטים, אתם יודעים ככה, להילוך איתי. יס! מצא לי את הכרטיס, אני בא לוקח את הכרטיס, עכשיו כולם עומדים בתור. הוא מחזיק מזוודה, מזוודה בינונית כזאת. כמובן, הוא עם הספר כל הזמן. אני עכשיו אומר, ריבונו של עולם, תראה, יש פה איזה 150-200 איש על המטוס. תעשה איתי חסד שהכיסא שלי יצא לידו. שיהיה לי הזדמנות, אני אולי במטוס לדבר איתו, אני עוד מחכה לברכה. בקיצור, אנחנו עולים למטוס, הוא לא ממהר, פתאום מה אני רואה? הוא, אשתו ואני. והילד הג'ינג'י יושב במקום אחר במטוס, זה הנכד שלהם. פתאום אני רואה לידי, אשתו מוציאה קופסה, נותנת לי אבטיח, מילון, עכשיו יש לנו זה שעתיים פיסה, מדברים. מספרת לי עליו, איך הטלפונים לא מפסיקים בבית, אמרתי לה, תשמעי, אשתי בהיריון, היא צריכה ללדת עוד איזה חודש. אם יהיה לי בן, הוא יסכים להיות סנדק, אני אקרא לו וזה. היא אומרת לי, לא, זה בשבילו עונש. כל יום מציעים לו שניים, הוא כבר עייף מזה. הוא אוהב ללמוד, הוא בעל כורחו, עונה לטלפון. קיצור, איך שנחתנו, והמטוס היה סופות, והמטוס רועד, וכולם ככה נבלים, והוא לא זז, ככה בעולם אחר. שנחתנו, עכשיו יש את ההזדמנות להוריד את המזוודה, ישר קפצתי על המציאה, אני מרים את המזוודה שלו, אני אומר לו, כבוד הרב, תן לי ברכה. הוא אומר לי, שני משפטים, מחזיק לי ככה את היד, אומר לי, soon you'll bring us very good news, בקרוב תביא לנו good news. היה ברכה. שקתי לו את היד, הלכתי. טוב, נגמר. אשתי על הבן, כמובן, קשרתי בכל זאת, אמרתי, אני נסה, היה לו איזה קילה, ניתוח של קילה, בכלל הוא היה בבית חולים באותו זמן, אז הלך. עובר עוד איזה כמה חודשים? בן אדם שמתעסק עם אלפי אנשים בשבוע, זה לא איזה, עכשיו איזה פרעו שהכיר אותו בחור בן 25 במטוס. אני מגיע הביתה, אני אז גרתי בלואו ריסייד במנהטן. אני עולה לבית, פורים.
פורים, אני רואה סלסלה כזאת, שקית תלויה לי על הדלת של הדירה. סלסלה. אני פותח את הסלסלה, שלחו לי משלוח מנות. אני מסתכל בפנים, מכתב, מה אני רואה? ליוסף מזרחי, אני חושב על השם שלו היה אברהם, אברהם, פעם ומשפחתו. שלח לי משלוח מנות, הוא בכלל גר בפלטבוש, בברוקלין. הראש שלי עובד ככה בטורים, איך זה יכול להיות? מה, איך הוא בכלל זוכר? אני לא אמרתי לו איך קוראים לי בכלל. איך הוא יודע איפה קוראים לי? איך הוא יודע איפה אני גר? איך הגיע לפה? מה, הוא בא להביא לי משלוח מנות? אני רואה בפנים תפוז, גרגירי חומוס, כל מיני דברים כאלה מוזרים בפנים. טוב, אני מתלבט, אני אומר, איך זה, אני מת לדעת מה קרה פה. אחרי כמה שעות התבררה התעלומה. מה מתברר? אחד שהיה מלמד אותי אז גמרא, גר בבניין, בחור אחד גם כי היום הוא רב. הוא תלמיד שלו בישיבה בברוקלין, ולומד חברותה עם הנכד שלו. אז הוא כבר כמו בן בית שם. אז הוא בא אליו לבית, שואל אותו בגמרא איזה שאלה, אז הוא אומר לו, או, הכרתי במטוס איזה מישהו מלואר איסייד. קוראים לו יוסף מזרחי. הוא אומר לו, אני לומד איתו גמרא סוכה. חכה רגע, תביא לו משלוח מנות, תראו מה זה הגדולים של הדור הקודם. עכשיו, אכפת לו מישהו, פגש אותו במטוס. כנראה הוא הבין, אולי זה משהו משמיים. קיצור, תראו את הסיפור שלו, הוא בא לכאן בשנת 1929. הוא בא מאירופה, היה הדוד של רב משה פיינשטיין, היה הרב שלו. קנטרוביץ קראו לו. הוא בחן אותו בסמיכה לרבנות, הוא לא ראה מימיו כזה גאון. אז הוא נתן לו מהר סמיכה לרבנות, הוא היה צעיר אז, בשנות ה-20 לחייו, ונתן לו מכתב המלצה, שהוא מברך אותו בשידוך ובפרנסה והצלחה ובנים, את כל הברכות שבעולם הוא כתב לו מכתב המלצה. לימים ארצות הברית הלכו למלחמה, וייטנאם, בלגן, גייסו פה אנשים. באמריקה יש חוק עד היום, שרבנים, כמרים וכדומה, פטורים מצבא, אם הם יכולים להוכיח שהם עובדים בעבודה דתית, שהם נציגים של קהילות וכאלו, פטורים מדרפט, אפילו במצב של חירום. רק מה, עושים ועידות, שולחים לכולם צו גיוס, אתה צריך להביא את הניירות, ואז אתה מקבל חותמת שאתה פטור. הוא היה בחור צעיר, הוא מגיע לשם, יש תורים כמו באימיגריישן, עומדים בתור, הגיע התור שלו, הוא נותן לבן אדם את הנייר, הבן אדם מסתכל, דה-דה-דה-דה-דה, לוקח חותמת, שואל אותו כמה שאלות, חותם לו והוא הולך. אחרי כמה דקות הוא מסתכל על הנייר, מה הוא רואה? הוא בכלל לא נתן לו את הסמיכה לרבנות. הוא נתן לו את המכתב ברכה שהרב כתב לו, אני מברך אותך שתצליח. בכלל לא שייך לרבנות. שהקדוש ברוך הוא רוצה, הנשיא עיוור, עיניים להם ולא יראו. אני מכיר אנשים, אין להם גרין קארד 20 שנה, הולכים ובאים מהארץ פעמיים בשנה. לא משקר. פעמיים בשנה. ויש כאלה עם גרין קארד, מעקבים אותם 6 שעות. כן. זה השם רוצה, אתה נכנס. פעם אחת היה אצלנו בחור, אני אוהב להגיד שמות, למה? יש כאלה חשדנים. אומרים, הוא מספר, ככה אני אומר שמות, לך תבדוק. היה אצלנו בישיבה בחור, היום הוא גר ברמת בית שמש, ההורים שלו בצפון תל אביב שם ליד האצטדיון, ליד הדר יוסף שם, בשכונת הדר יוסף. אבא שלו קוראים לו בני סלע, לא האנס, למרות שגם בני סלע הוא מאותו אזור, אדם יוסף, שני בני סלע. שהיה בני סלע, באו לאבא שלו לרעיין אותו, מר סלע, מה יש לך להגיד על האונס? הוא אומר, זה לא אני, הדבילים, אני נראה לכם אנס, זה אבא שלו. הבחור הזה יצחק סלע, שמעו איזה סיפור, הוא היה בישיבה אצלנו כמה, הוא מטבעו אדם מאוד ישר, אפילו שהיה חילוני, זה הטבע שלו, ישר מאוד. אוהב להתנהל לפי הספרים. יום אחד אני לוקח אותו טרמפ מברוקלין חזרה למונסי. הייתה לי הרצאה, הוא טלפן לי, אתה במקרה בברוקלין היום? אמרתי לו, יש לך מזל, אני בברוקלין. אתה יכול להחזיר אותי למונסי במקום האוטובוס? כן. טוב, אני אוסף אותו. אנחנו נוסעים בדרך. הוא אומר לי, תשמע, אני שבוע הבא עוזב את הישיבה, אני חוזר לארץ. אמרתי לו, למה? עד שאתה מתחזק ואתה עולה בתורה, חבל לעזוב דבר כזה בעלייה. עוד קצת זמן שתתחזק.
אומר לי, לא, נגמרת לי הוויזה, אני חייב לצאת במילא. אני לא אשאר פה לא חוקי. אז אני אומר לו, מה זה השטויות האלה, חוקי, לא חוקי, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, מה זה זה? אל תפחד, אם אתה עושה לשם מצווה, השם יעזור, מה שצריך להיות, הוא יכוון אותך. לא, תשמע, אני פוחד, אם אני אלך, אני יום אחד ארצה לחזור. אז אני אומר לו, תשמע, אל תדאג, אני אלמד אותך שיטה איך להיכנס לי פה, אבל אל תחזור לארץ. הוא אומר לי, איך אפשר? אמרתי לו, תשמע, תקנה כרטיס בארץ עם קונקשן לקנדה, בתוך ניו יורק, רק מה? אל תיקח את הכרטיס מאותו איירפורט. תגיע לקנדי, והקונקשן שלך יהיה בנוארק. ואתה תלך לנוארק, וכבר אתה לא תלך לנוארק, אתה תבוא למונסי, אל תדאג. שילך כפרת אבונות הכרטיס הזה לקנדה, $100, הלך, ואתה נכנס על בטוח. אומר לי, מה, הם טיפשים? אמרתי לו, שמע, זה בדוק. איך אתה יודע? יש איזו בחורה בברוקלין, אז היא הייתה באה להרצאות שלי באיזה, יום אחד היא באה לדבר איתי, היא מספרת לי שהיא הולכת לארץ וחוזרת כל הזמן. אני אומר לה, ואת לא פוחדת? אין לך ניירות וזה? היא אומרת, לא, יש לי שיטה, מצאתי, איך אומרים, לופול, פרצה בחוק. אז היא מספרת לי שככה היא עושה. אמרתי, או, ברוך השם, למדתי טריק. לעת הזאת, כעת הזאת הגעת למלכות. איך אמר לה מרדכי לאסתר? כל זה השם סיבב לה עכשיו שתלכי לשכנע את אחשוורוש ותל את הגזרה. כל מה שהיא סיפרה לי על הכרטיסים, זה לא היה שייך לשאלות שהיא שאלה אותי. כדרך אגב, אני זרקתי שאלה על איך היא נכנסת, והיא גילתה לי את הסוד. אני מספר לו עכשיו על זה, ואני בלב שלי מתפלל שהוא ישתכנע לא לחזור לארץ, למה הוא בונה את עצמו. אם הוא הולך, מי יודע מה יהיה? הוא ילך בארץ, לא ישיבה זה, הוא יחזור להיות מה שהיה. הוא לא משתכנע, הוא כמו סרגל. לא, אני לא מאמין שהם כאלה טיפשים וזה. שעה אחת בלילה, פה. אנחנו חוזרים לכיוון מונסי, הטלפון שלי מצלצל אחרי כמעט שנה שלא שמעתי מהמורן הזאת, היא מטלפנת לי מהארץ, בכלל לא יודע איפה היא, בניו יורק, בארץ, היא מטלפנת לי בזמן שאני מתחנן עליו להישאר, אני מרים את הטלפון, שיחה לא מזוהה, שלום, כן, זה מורן, כמה שניות לקח לי להקל את גודל הנס, אני אומר לו, מה מורן, מאיפה את מטלפנת? אחת בלילה, אני בארץ. אני עוד מעט מגיע חזרה, רציתי לשאול אותך, הציעו לי פה שידוך, מספרת לי, אני אומר לה, רגע, רגע, עזבי עכשיו שידוך. אני אומר לו, סלע, תראה מה זה, מה סיפרתי לך הרגע? בחורה הפעם גילתה לי את הסוד, שנה לא דיברתי איתה, הנה, תשאל אותה, היא בטלפון. תשאל אותה, תראה, היא מתקשרת, הנה, עכשיו תשאל אותה אם זה עובד או לא. הוא התחיל לשאול אותה, לחקור אותה, השתכנע, נשאר בישיבה. זה החלק הראשון של הסיפור. כל החיים זה תגובת שרשרת. מה יצא מהסיפור הזה? הוא נשאר בישיבה, אחרי כמה חודשים, אבא ואמא שלו, אנשים חביבים ונחמדים, הם גם יראו את ההרצאה הזאת, סתם הם רואים את ההרצאות באינטרנט, אנשים חביבים מגיעים לביקור בניו יורק, במונסי, לראות את הבן, כיוון שהוא לא חזר אז הם באו. אצל מי הם באים להתארח? אצלי. פתאום, יומיים לפני שהם מגיעים, יש איזו בחורה משיקגו, ההורים שלה, אבא שלה פרופסור בארץ, מורה לתנך, אמא שלה פה, היא פתאום מגיעה והיא צריכה מקום לשבועיים איפה לגור. שואלים אותנו אם היא יכולה לגור אצלנו, בשבועיים. בחורה, בעלת תשובה חרדית. אני אומר, כן, היא באה, היא במעבר, הם ההורים שלו מגיעים, איך שהם באים, אבא שלה, של סלע, סבא לעין. מה אתה אומר בשביל יצחק? צ'יק צ'ק, סגרנו את השידוך לחיים, התחתנו, היום הם ברמת בית שבט. עכשיו תראו מה זה עולם. אם הוא לא היה משתכנע, לא שומע לי, היה חוזר לארץ. מי יודע אם בכלל הוא היה מתחתן? אנחנו לא יודעים, העולם מתגלגל. אתה יכול להפסיד את השידוך שלך, הלכת, ומי יודע מה יהיה. אתם יודעים, זה כמו ב-GPS. פספסת את האקזיט, כל הדרכים משתנות. כבר לא יחזור למה שהיה. Recalculate. עכשיו נגיד יום אחד יהיה להם תלמיד, עוד 20 שנה יהיה גדול הדור, עוד 40 שנה. אני כבר יכול להיות בן 90 עד אז. כל זה החלטה של אותו רגע. זה סייעתא דשמיא של אותה שנייה שהקדוש ברוך הוא שם לה בראש פתאום טלפן לי. אם היא לא הייתה מטלפנת, הוא לא היה משתכנע. זה הקדוש ברוך הוא. היה צריך לראות את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט. אנשים לא רואים את ההשגחה, זה הבעיה. אין גם לאנשים סבלנות, רוצים לראות תוצאות מיד.
יש איזה בחור חזר בתשובה, הוא בא לאור שמח במונסי. בא לאור שמח. שאדם הוא כפוי טובה, הוא גם לא מחפש לראות את הטובה שהקדוש ברוך הוא עושה לו. זה לא מעניין אותי, מה? עדיף לא לדעת. למה להרגיש חייב? הבחור הזה חזר בתשובה, שומר שבת, הגיע לישיבת אור שמח. בחור אמריקאי, קוראים לו דייב. אחרי כמה תקופה באור שמח, קשה לו ללמוד כל היום. קשה לו. הוא רוצה לחזור למקום מגוריו. אומרים לו שם הרבנים, חבל, אתה בעלייה, חבל, תעזוב באמצע. תנו, תתאמץ עוד קצת, תעבור את המשבר. אומר להם, לא, לא, אני אשמור שבת, אל תדאגו, אני רק קשה לי להיות בישיבה כל היום, אבל אני לא מתכנן להיות חילוני יותר, גמרנו, גמרתי עם זה. שלחו אותו בעל כורחם. עכשיו הוא כמה שבועות בבית, בלי תורה, בלי חברותה. אין, כבר אתה לא במסגרת. אתה לא נמצא במקום של סביבה של שומרי מצוות, קשה מאוד להחזיק מעמד. הוא מתחיל להישבר. מגיע ערב שבת, יום שישי, הוא מתלבט עם השבת, הוא ישמור או לא. תראו איזה מעשה, מיליון דולר הוא שווה. הוא יושב וחושב, יום שישי אחר הצהריים, אם הוא ישמור שבת או לא. מה הוא עושה? כמו כולנו, גם אנחנו עושים את הדברים האלה. ריבונו של עולם, אם כל זה אמת, וכל הדת הזאת זה אמת, כמו שראיתי בישיבה, ואני כל הזמן בולבל ומתלבט, כן, לא, כן, לא, תן לי בבקשה סימן, מעכשיו עד כניסת שבת, תחזק אותי שאני אוכל לשמור שבת בביטחון. סימן אני רוצה. זה היה בצהריים. הגיע שבת, 20:00, אין סימן. כלום. כמה שעות הוא יושב מחכה לאיזה נס, סימן, מישהו יבוא, יגיד משהו, שבת, כלום. שבת מתחילה, לבית כנסת הוא לא הולך, אבל הוא יושב בבית, מתלבט אם להדליק את הטלוויזיה או לא. מתלבט, מתלבט, מתלבט. אומר, ריבונו של עולם, עד חצות הלילה אני נותן לך צ'אנס. אם אתה נותן לי סימן, אני אתחיל לשמור שבת לתמיד. מבטיח. אבל אתה חייב לתת לי סימן, למה ההתלבטות הזאת הורגת אותי. הגיע 12:00, אין שום סימן. כבר היה משלט ביד. הופ! מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל. 12 פעמים בתורה. מות יומת זה כלום, במילא כולם מתים בסוף. עוד שנה, עוד 10, עוד 20, זה עובר כערף עין. החלק השני של הפסוק, ונחרטה הנפש האם ישראל, על זה צריכים לצרוח מרוב פחד. קורטים את הנשמה שלו לנצח, על חילול שבת, אותי בני וביניכם, מה זה צחוק? אם היו יודעים אנשים מה זה שבת, מי היה מעז לחלל שבת? מי? לעולם לא. השונאי דת הכי גדולים היו שומרים שבת, על האחוז ספק שהתורה אמת, על האחוז שיש להם, לא היו לוקחים צ'אנס. אם יש לך עכשיו אחוז צ'אנס שיש בכוס רעל, יש 100 כוסות ובאחד מהם אולי יש רעל, תשתה? לא, מה כן? מה פתאום כן? מה פתאום כן? אף אחד לא ישתה, לא תמצא אחד בכל העולם שישתה. מה פתאום? אני אתאפק עוד יומיים וישתה מים נקיים, מה? קיצור, אדון דייב, 12:00, אין סימן. אומר ריבונו של עולם, זהו, צ'אנס אחרון, עוד 15 דקות, 12:15, אין סימן, אני מדליק את הטלוויזיה ונגמר הכל. 12:15, מה אתם אומרים? יש. אין סימן. אין סימן. מדליק, אבל עכשיו הוא כבר רגוע. כי הוא נתן לקדוש ברוך הוא 3 צ'אנסים. הגזמת, אתה נתן לנו 2 צ'אנסים, בית מקדש ראשון, בית מקדש שני. אני נתתי לך 3 צ'אנסים. אין סימן, בעיה שלך. איך אומרים בארץ? זבשך. הוא מדליק את הטלוויזיה, מי הוא רואה בפרצוף שלו? מכירים את הדייב לדרמן שו? כן. דייב לדרמן שו. הוא רואה דייב לדרמן מדבר בטלוויזיה. ומי דייב לדרמן מראיין? איזה אמריקאי יהודי, שתוך כדי הרעיון, הוא מספר לו, I just came from Israel. הייתי בארץ עכשיו שבוע, חזרתי מהארץ. אומר לו דייב לדרמן, או, היית בארץ, בישראל? אתה יכול להגיד, למדת להגיד משהו בעברית? אתה יכול להגיד לי איזה משפט בעברית? אומר לו, שבת שלום, דייב, בעברית.
איך שהוא הדליק את הטלוויזיה, ריבונו של עולם, 80 ערוצים, אין סוף תוכניות, מהבוקר הוא מתלבט כבר. איך שהדליק? הוא אומר לו היהודי לזה, ולמר, בשבת 12:15 בלילה, שבת שלום דייב בעברית. תראו מה זה, הוא היה לו מזל, שהקדוש ברוך הוא החזיק אותו עם אולי עוד צ'אנס, אולי עד לאותה שנייה של התוכנית, כדי שיהיה סימן. לא תמיד אפשר להזיז את כל העולם בשבילך. איך אלה, אתם מכירים את אלה בארץ? אם עכשיו תהיה רעידת אדמה, אני מחר הולך לישיבה. איך אחד אמר פעם, אני אהיה דתי שיגדלו לי פה שערות. מה קרה לו? גדלו לו שם שערות. איך? נסע יום אחד באוטו, ברחוב יפת שם ביפו, אתם יודעים, יש כזה מבת ים ליפו, כזה עיגול, עיגול כזה חצי, כזה בננה כזאת, תוך, האוטובוסים שם באים, זה רחוב צר. הוא עם היד שלו בחוץ, האוטובוס נצמד לו לזה, תלש לו, ככה, שפשף לו את כל היד, כל היד שלו נכרחה מהשלט שהיה שם, קרה לו את כל האור. מה עושים במקרה כזה? תלשו לו אור מהישבן. עשו לו תפרים פה, השתילו לו אור. התחיל לגדול לו, שערות בו. זה מה שביקש, זה מה שקיבל. זה מה שביקש. בואו נגמור רק את הגמרא לפני שמסיימים, הזמן כבר נגמר. רק נדע מה הגמרא אמרה על ימינו, בואו נראה. אז אמרנו, חוצפה תסגה, היוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה ועדיין היין ביוקר. המלכות תהפך למינות. כל אלה שיושבים בשלטון, כולם כופרים ואפיקורסים. אין תוכחה, אי אפשר להוכיח אנשים. אתה לא יכול לבוא להגיד לחילוני, היי, למה אתה מחלל שבת? תקבל כדור בראש. על חנייה מקבלים כדור בראש היום. תגיד לו לשמור שבת בכלל. אתה לא יכול, אין. אתה גם צריך כזה בעדינות, סלח לי, אפשר להגיד לך משהו? לא. רואה אותך עם כיפה ישר, הוא בגננה. מה in your own business? חיה ותן לחיות. איש באמונתו יחיה. לא נכון, כתוב צדיק באמונתו יחיה. הם הפכו את זה לאיש. בסדר, נו. בית ועד, איפה שמתוועדים החכמים, מה זה בימינו? איפה מתוועדים ראשי השלטון? הכנסת. פעם זה היה 120 רבנים ונביאים. בית ועד יהפך לזנות. כמו קרקס, כן? חוכמת סופרים תסרח. מי זה סופרים? על ביאליק מדברים? לא היו ביאליק לפני 2000 שנה. הסופרים היחידים שהיו זה ספרי קודש. הרבנים! כותבים הרבנים זה, יורקים על הספרים, עזוב, לא רוצה לשמוע את זה, כן? יראה חטא עם אסו, עם האסו. מה זאת אומרת? מי שחרדי, ששומר ובא וצועק, שבת, שונאים אותם, גדפים אותם, כל הכתבות מלאות בנעצה ומחרפים את תורת השם. שונאים אותם. יראה חטא, מי שפוחד מחטא, פנאט, קיצוני, מפחיד, יש כל מיני ביטויים, התחרפן. נו, בסדר. האמת תהיה נעדרת. כולם מחפשים את האמת, אף אחד לא יודע. בולבלים כולם. נו. נערים פני זקנים ילבינו. שאני הייתי נער, זקן היה לאור, עולה לאוטובוס, חצי עומדים. בוא אדוני, בוא שב. אפילו באתונה נתנו לו לשבת. היום, בוא נראה בן אדם זקן עולה לאוטובוס, מה עושים לו הצעירים. זקן צ'יק, הפוך, מקימים אותו, תן לשבת. הפוך, תראו מה הולך בארץ, אני לא צריך לספר לכם, אתם בטח יודעים יותר טוב ממני. זקנים יעמדו בפני נערים. לא מכבוד, הפחד. זה לפני 2000 שנה, מי חלם על כאלה דברים? זה בדור, חלק מכם שהייתם ילדים, מי חלם אז, לפני 60 שנה, 50 שנה? מי היה חולם כזה דבר להגיד לפני 50 שנה? עזוב 2000 שנה. שצעירים, שהזקנים יעמדו בפני צעירים. נו, בן מנבל אב, גונב לו כסף, לוקח את המפתחות של האוטו בלי רשות, נוסע, מדבר עליו, צוחק על אבא שלו, אבא שלו בא, הוא אומר לו, אל תבוא ליד החברים שלי. Why are you doing this to me? מה עשיתי? באתי לקחת אותך מהבית ספר.
אל תכנה לי אדם, תחכה לי ברחוב, אני אבוא. זה מה שקורה היום, אני שומע את זה כל הזמן. בת קמה באימא, מורדות, קלה בחמותה. אתם מכירים קלה אחת שאוהבת את חמותה? אני מכיר אחת רק, אבל רק אחת. אויבי איש אנשי ביתו. אמא של אשתו, אבא של אשתו, אח של אשתו, אחיו, בן שלו, בן שלו קם עליו. ועל מי, סליחה רגע, פני הדור כפני הכלב. אנשים כבר לא נראים בני אדם. קרבולות, עגיל פה, סגול מפה יוצא לו, יוצא לו מפה, שושנה גודלת לו פה. פעם AT&T עשו פרסומת. איזה פרסומת חשבו הגויים לעשות? לא יאומן כי יסופר. אם זה לא מעשה השם. לקחו איזה, אולי 20 אנשים, קטלוג עשו, צבעוני יפה, אנשים עם הכלבים שלהם. אבל מה מיוחד? שהם דומים בול. אתם בטח זוכרים את זה, חברת טלפונים, רוצים למכור לך סרוויס. שמים בן אדם, זקן כזה טייש, הכלב שלו בדיוק אותו פרצוף. אחד עם טלטלים, הכלב שלו עם טלטלים. כאחד עם קרחת, כלב קרחת. אותו פרצוף. איזה מדהים. בחרו מכל האנשים אחד שדומה לכלב שלו. הבן אינו מתבייש מאביו. מה זאת אומרת בן לא מתבייש מאביו? הוא גר אצל ההורים שלו, בן 16, מביא בחורה, שוכב איתה בחדר, בזמן שאבא שלו יושב מטר מהקיר. כל בית בישראל זה ככה, שלא יהיה לכם ספק. אצל הערבים אין את זה. אין אחמד שיביא חברה לבית בזמן שאבא שלו יושב שם. אין בכל העולם, אין. הרוצח לא יביא את החברה שאבא שלו בבית. אין כזה דבר. אצלנו יש, לצערנו, הנה. בן אינו מתבייש מאביו, לוקח אותו מתנה לגיוס לאמסטרדם, לרחוב החלונות. אנחנו נאורים. הפלגמט הזה עוד מעט יש שופט בבית משפט העליון. זה שלקח את הבן שלו לרחוב החלונות. חיה ותן לחיות, כן, חיה ותן לחיות, הורג את כולנו ורוצה שניתן לו לחיות. ועל מי יש לנו להישען? כבר איך אומרים, הייאוש הוא טוטלי. על אבינו שבשמיים. מה נשאר, אומרת לך הגמרא, חביבי? אתה תראה בסוף שאין, לא יעזור כלום. בסוף כולם יעמדו ויצרכו, אבא, תעזור, תציל. זה מה שיהיה, זהו זה. עכשיו אני שואל אתכם, כל הסימנים האלה נכתבו בערך לפני 2000 שנה, ברור לכולם שאף אחד מהם אז לא היה קיים, כן? זה דברים פשוטים, זה לפני 50 שנה לא היה. היום, כל מה שקראתי בשם הגמרא, קורה או לא קורה? קורה. מה הסימנים האלה? סימנים בעקבתא דמשיחא. לפני שהמשיח יופיע, זה יהיה המצב. שומעים? הנה, הגענו לדור הזה. אז מה אנחנו רואים? מצד אחד בוכים על מאן דמשתכחין, הלך. מצד שני, יש, איך אומרים, קצה של האור בקצה המנהרה, למה? לפחות ההמשך של הנבואה זה המשיח בדרך. זה יהיה המצב, אין מה לעשות. אין מה לעשות. זה המציאות. יהי רצון בעזרת השם שאנחנו ננצל מהגזרות האלה. זה העניין.